חיים מיוזיק. תשעת הימים בכל חיים מיוזיק. ועכשיו גיל ישראלוב. כל חי מיוזיק, מנגנים לכם את היום, 102.5 FM, אז כמובן במסגרת תשעת הימים, בהם אין לנו הרבה מוזיקה, אין לנו בכלל מוזיקה, גם לא ווקלית. אז את תשעת הימים הללו אנחנו מנצלים כדי לדבר עם אי אילו אנשי מקצוע, שנמצאים כמובן במוזיקה ומחוץ עלה, אבל עדיין, איך אומרים, מעניין לעניין באותו עניין, במוזיקה, אבל איך מקדמים מוזיקה. ולשם כך, הבאתי את אחד האנשים הקרובים אליי, שיש לנו כמעט כל ליל חמישי, כל ליל שישי, ישיבה עד השעות הקטנות, כמעט, כן, כמעט כמו, כמעט כל ליל שישי, ולא על צ'ונט, תומר? מתחת לבית, קפה, ככה ברגוע, אחרי שכל העולם שקט ושענן. סולידי לגמרי. בסולידי ובכיף. אז תומר כהן, איש יחסי הציבור, אני חייב לומר, האיש שהאמין בי מהרגע הראשון. נכון, תומר? שלום לך, שלום למאזינים, כפי שזמנת. איזה רשמי אתה, אוי אוי אוי, תומר, טוב, זה איש יחסי ציבור, זה ככה. בוא ניתן לך לפתוח, כן? ואני אגיד לך מה, אני חושב שהיה חיבור מהרגע הראשון. ומשם נוצרה האמונה והחברות והמשפחתיות והכל, ווואלה, עברנו כברת דרך. כברת דרך, זוכר? מתי היה הסינגל הראשון? היסטרית, היסטרית, היסטרית. מתי היה הסינגל הראשון? וזכיתי שתהיה בחתונה. נכון. אז כן, כן. ושרתי לך בחופה. לגמרי, ריגשת אותנו. וואי, וואי. אז אתה יודע, זה חקוק שם לתמיד. אפילו שהיו שם באמת זמרים מהשורה הראשונה, אבל באמת זיכית אותי דווקא, ואני ראיתי את זה כזכות גדולה. זוכר מתי היה הסינגל הראשון? וואו. זוכר? מה זה? כמה? 12 שנה יותר? 12, 13 שנה, תפילת הלב. נכון. וואו. אני חושב שהיה בזה איזה חידוש מדהים. היה אז אלבום, אתה זוכר את כל האלבום שהקלטנו? קודם כל, אני חושב שצריך לתת קרדיט ענק ליוני אליהו. נכון, המעבד. שהוא בעצם היה השושבין שלנו. שהוא מלווה אותי מתחילת דרכי. הוא הכיר בינינו. נכון. אז הוא הרים לי טלפון, אמר לי, תשמע פה שם, ואחרי זה כבר כמו שאתה אומר, כאילו נוצר החיבור, אבל הקרדיט כולו שלו. נכון, נכון. אתה יודע למה הקרדיט כולו שלו? כי לא הכרתי אף אחד. הכרתי רק אותו. הייתי אז עורך בכולל, ושהחלטתי שאני מוציא סינגל, אז הראשון שפניתי אליו, ידעתי רק מי זה יוני אליהו, לא ידעתי מי זה מישהו אחר. למה? כי היינו חברי ילדות, היינו חברי ילדות. וואו, לא ידעתי את זה, לא ידעתי את הרגע הזה, לא. חברי ילדות, מה? איזה קטע. לא, גדלנו בתל אביב ביחד. אחר כך הוא עבר לאור יהודה, אבל בתל אביב גדלנו ביחד. וכן, משם יצא החיבור הזה. ודרכו אגב, הגעתי להרבה מאוד מקומות. אתה יודע, כשישי לפידות ביקש זמרים לפרויקט שאז הוא רצה לקרוא לזה מועצת השירה היהודית, אז הוא פנה ליוני כמעבד המוזיקלי של הפרויקט, ו... הוא אמר לי, יוני, אני מחפש זמרים וזה, אז יוני ישר עם לי צלעי, כי אז בדיוק היינו באמצע העבודה של האלבום. ובזכותו גם כמובן נכנסתי, הוא היה שליח מאוד נאמן להכניסתי למקומות האלה. ועד היום, אתה יודע שהוא מלווה אותי, הוא המעבד של גגות העיר, שיר שלי על גגות העיר. לא צריך להוסיף יותר מדי על גגות בדיוק, העיר. בדיוק, בדיוק. בעיניי יוני הוא באמת גאון, ויודע באמת להנגיש ולהביא את הדברים בצורה תודה, הכי מדהימה. תודה, מבחינתי... זה, תודה, אתה מדבר על זה שהוא גאון והוא מוזיקאי ומוזיקלי וזה הכל, ואנחנו לא צריכים להתחיל להגיד את זה עליו, וכולם יודעים. אבל מבחינתי, אחד הדברים שתפסו אותי עוד לפני שאני ואתה הכרנו, זה בן אדם שיכול לבוא ולהגיד, תודה, אנחנו בשיחה פתוחה, נכון? הכל פתוח, אף אחד לא שומע. אז הוא יכול להגיד, עשיתי את העבודה, הכל טוב, תתקדם, מה שנקרא. ומרים טלפון, שולח הודעות, דיברתם, שמעת, הוא ממש היה, מעבר למעבד, הוא ממש היה מפיק. הוא רצה. כן. כאילו זה שיר שלו. הוא הכיר לי את הכותבים. כאילו עכשיו עשיתי את העבודה שלי, סיימתי, קיבלתי את שלי. הוא הכיר לי את עולם הכתיבה, את עולם ההלחנה, אני אז עוד לא כתבתי הרבה שירים, וגם אם כתבתי נורא התביישתי וזה כאלה. ואז באמת הוא התקשר לכל מיני אנשים. אגב, איש ריבו שהכרנו אז, הכרתי את אז באופן אישי, הוא הכיר לי אז. אז איש ריבו כתב, אז גם היה כותב, עוד לא היה זמר. אז הוא כתב לגד אלבז את כבתחילה. נכון. והיינו מקליטים ביחד באותו אולפן של מושיק צברי בגני תקווה בקריאתונו שמה, ושמה ראינו את גד,
גד, ובדיוק אז הקליט את השירים האלה, אז כבר תחילה, ואת סיפור של הלב, ואז כל האלבום הזה, מילים של רוח, אם אני לא טועה, האלבום הזה, תקן אותי אם אני טועה, אם אני טועה. לא, מילים של רוח זה אחרי זה. אחרי? כן, כן. אז נראה לי שאלבום היה כבר תחילה, אם אני לא טועה. נכון. לא משנה. ושם אגד באמת אמר לנו, יש איזה בחור מאוד מאוד מוכשר, יישארי בו, וככה, בינינו באמת חברים, והכל באמת בזכות יוני, ותפילת הלב, שיוני באמת ראה את זה גם כבייבי שלו, כי זה באמת היה הסינגל הראשון. למרות שתכלס תדע על מה עבדנו בסינגל הראשון שלנו, מה היה. בואי קלה. נכון. זה היה הסיגל הראשון שלנו אז. נכון, נכון. ואז הוצאנו את כל מה שיצא, היו שירים שלא יצאו, לצערי, באמת לצערי, ואולי גם אנחנו נפתח את זה. נפתח את זה כי מאוד מאוד חשוב לי לפתוח את זה איתך, כי אתה יודע מה, חכה שנייה, בוא נצא להסקת פרסומת, מיד מיד נשוב ונדבר על מה שאני רוצה לדבר איתך עכשיו. יוצאים לפרסומת ומיד מיד שווים. שבנו מבקבץ הפרסומות, אתם על כל חיים מיוזיק, תראה, תומר, אתה איש יחסי ציבור. נכון? אני רוצה שתגדיר לי מה זה יחסי ציבור. כי אני בטוח שהרבה אנשים לא יודעים, אני היום כאיש שגם כזמר וגם כעובד באולפנים וגם כמגיש ברדיו, יש הרבה זמרים שפונים אליי וככה, אתה יודע, שואלים ומתייעצים וזה, בשביל מה צריך יחצן? מה זה יחצן? מה, אני לא יודע להגיע ופה ושם? מאוד חשוב לי מהראייה שלך, שתסביר לי קודם כל בכותרת, בטייטל כאילו הראשוני, מה זה איש יחסי ציבור? אתה אומר, בוא נצלול ישר להארדקור. תוך כדי, אנחנו צוללים ומרימים ראש, צוללים ומרימים ראש, זה הקטע. ולפני שאנחנו ככה צוללים, כעשינו ככה, אתה יודע, ספתח כזה, בעברי, ואם תרצה אולי נגיע לזה גם ככה, אז הייתי במקום שלך. מגיש. נכון. ולפעמים האקווריום הזה אני קורא לו ולא סתם, אם תרצה אחר כך גם נרחיב על זה. נותן תחושה כמו שאנחנו נמצאים עכשיו באיזו שיחה כאילו ביני ובינך. כן. ושוכחים שיש מאזינים מהצד השני. כיום במקום שבו אני נמצא, אני יודע כמה כוח והשפעה יכול להיות למילה שנאמרת או שלא נאמרת, לשיר ששמת בתזמון מסוים, ואולי בהמשך ככה, איך שהשיחה תתגלגל, אני אתן לך גם איזה שתי אנקדוטות מההיסטוריה שלי בהקשר הזה. לכן אני חושב, אני מאמין שתצטרף אליי זה שנברך את עצמנו, שבעזרת השם יצאו לנו דיבורים טובים. אמן. שלא תצא שום תקלה תחת ידינו. אמן. ושדווקא בימים האלה נצליח ככה לגעת בלבבות האנשים, שנינו, אתה יודע, אתה מהמקום שלך כמוזיקאי וגם פה ברדיו, אני מהמקום שלי, יש לנו מטרה ושליחות בעצם, זה העניין, נכון. שגם בדיבורים האלה נצליח לעשות דברים טובים, מישהו שנמצא בצד השני ובדיוק איזה מילה שנגיד, איזה משפט, איזה סיפור, איזה מעשייה, איזה משהו כזה, אז שנעשה ונצליח. אמן, אינשאללה. אז זה לגבי זה. לגבי מה שאתה אומר, אז ככה, לגבי השאלה שלך. תחום יחסי הציבור, קודם כל עבר המון תהפוכות, כמו שוק המוזיקה, כמו כל כך הרבה תחומים ושווקים ועניינים, ואנחנו כבר לא בעידן שבו בעצם היית לוקח דיסק, אז עוד בימים שהיו עושים דיסקים, רושם בטוש, מגיע לכאן, או למקום כזה או אחר, ומביא את זה, וקורא עם זה או לא קורא עם זה את הדברים. זה כבר מעל ומעבר, וכל כך נמצא בכל כך הרבה תחומים ועניינים. קודם כל, אני מבחינתי ניגש לזה, כמו משרד פרסום שמשווק ומפרסם כל חברה קטנה כגדולה, מתנובה או קוקה קולה, או לא משנה מי ממו, והם לא אומרים, טוב, גם שימון הספר פתח מספרה, אז גם אני לא צריך לעשות כלום. האסטרטגיה, הקריאייטיב, החשיבה של על מה ואיך וכמה ולמה, תזמונים, רק עכשיו, אתה יודע, נגענו מה היה אמור לצאת ומה יצא בסוף ומה בחירת זמנים ומתי כן ומתי לא, ודיגיטל שנכנס היום מאוד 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 חזק, וסטרימינג שנכנס מאוד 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 חזק, ולקחת את כל הדבר הזה ולתכלל אותו, כמו שנוהגים להגיד היום, לכדי איזה משהו שיושב בצורה מסודרת, ומייצר איזה אימג' נכון שיושב טוב, ומבדל את האומן, להקה, תזמורת, מה שזה לא יהיה, על פני אחרים, כי ברוך השם אנחנו נמצאים היום
בתקופה ובדור שיש המון זמרים, וברוך השם שיש מקום לכולם, אבל בסופו של דבר צריך לייצר את המקום שבו יש לך את המשבצת שלך, את מה אתה אומר, את איך אתה עושה, לבנות את הדרך עם האומן, כשמישהו מגיע לכאן פעם ראשונה וצריך לדבר, איך הוא ידבר, מה הוא יגיד, מה יעשה כדי שזה יישב נכון, אז כמובן שעם הזמן גם לומדים את הניסיון ואת הטיפים וכו' וכו', אבל זה לא מתחיל ונגמר בלקבל את המייל האדום של, של, של הרדיו או של אתר כזה או אחר וכו' וכו', זה הרבה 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 מעבר לזה, בפרטים הקטנים שכמובן מגיעים גם לפרטים הגדולים. אתה אמרת עכשיו בכמה דקות משהו שתומן בחובו הרבה מאוד אינפורמציה. משהו שלך ולי אולי נראים מאוד מאוד, זה נראה לנו מאוד מאוד פשוט, אבל אני סתם אזרוק לך משהו שאמרת, שהרבה אנשים לא יודעים אותו, אבל אני שואל את השאלה שלהם. מה, לקוקה קולה יש משרד פרסום? בשביל מה צריך? מה, מי לא יודע מה זה קוקה קולה? אז קודם כל לקוקה קולה יש משרד פרסום, יש להם משרדי פרסום. לאו דווקא כן, קוקה קולה, כל חברה. כל חברה. ולו הגדולה ביותר, כן. למה? בשביל מה צריך? הבאנו אותם כדוגמה, ניתן גילוי נאות. אין פה איזה עניין מסחרי. כן, לא, זה ברומור. יש להם משרד פרסום, לפעמים זה אפילו משרדי פרסום, או שיש מחלקות בתוך משרד הפרסום למגזר החרדי, למגזר הערבי. בשביל מה? מה? אני לא רואה על המדפים קוקה קולה, אני לא אקח? ויש פעולות יחץ, מה שנקרא, פעולות שאפשר לראות בתקופות של חגים, של בין הזמנים, כל מיני דברים מהסוג הזה. אז קודם כל אנחנו רואים שזה קיים. ואם חברות גדולות עושות את זה, אז אנחנו אמורים להבין שגם במקומות אחרים זה ככה אמור לעבוד. וכמו שאתה אומר, מה, אני לא רואה את זה, אני... אבל כן, אבל אנחנו נמצאים היום בעידן שבו אתה כל הזמן צריך למצב את עצמך ולשמר. זאת אומרת, ההצלחה, אתה יודע, זה משפט מאוד שמצי ובנאלי וזה, ההצלחה היא מאוד קשה, אבל כשאתה מצליח ולשמר את זה, זה מאוד, זה עוד הרבה יותר מורכב. ולכן צריך לעשות את זה גם כשמדובר בחברות גדולות במשק, אם זה אצלנו כאן בארצנו הקטנטונת, ואם זה גם מעבר לים, אתה רואה סכומים שחברות מתחום המזון והמשקאות שמות על שלטי פרסום במשחקי ספורט, שזה מגיע לסכומים אסטרונומיים, רק כדי שזה ירוץ, כי זה משודר פה, יש עניין של תודעה, יש עניין של הדהוד, יש עניין שכל חברה משיקה מוצר חדש, זה נוגע אלינו שזמר מוציא סינגל, קליפ חדש, מחוזת חדשה וכו' וכו'. ויש את העניין של גם בסופו של דבר לכל אחד יש את ההתמחות שלו בעולם, כל אחד יודע לעשות משהו מסוים בצורה טובה, יכול לעשות עוד דברים, יש לו את המיינד שלו מה שנקרא, והחברות הגדולות גם כן צריכות שיהיה להם את המשרד פרסום, משרדי יחץ וכו', כי אם לא, כאילו, שיגידו כי להם לא, איך ולמה ולבנות את התוכנית כדי לשמר את ההצלחה, כדי שהם, כשמשיקים מוצר חדש, אז אוקיי, אז חברה מוכרת, אבל למה שאני אקנה את המוצר החדש שעולה X, בזמן שאני יכול לקנות משהו דומה עם חברה פחות מוכרת, ועולה בפחות כסף, או כל מיני דברים מהסוג הזה. ואפשר להקיש מזה גם לתחום המוזיקה וכו', ומתחום המוזיקה לשם. לכן מבחינתי, אני מסתכל על זה באופן הזה, ולא באיזה שטייטל כמו שאמרנו של כאילו, אוקיי, אני מוציא איזה סינגל, אז הם שולחים MP3 במייל, או אז איזה דיסק צרוב וכו' וכו'. איך שאתה מסתכל על עצמך ואיך שאתה מתייחס לעצמך, זה האימג' שבעצם אתה תייצר, ואם אתה בונה את הכוורת סביבך באופן נכון, ויודע לעשות את הדברים נכון ולהגיש אותם נכון, ולבחור מה השיר הראשון והשני ומה השלישי ומתי מוצאים אלבום, אם בכלל, מתי, כמה, למה וכו', וכל כך הרבה דברים. זה נורא, אני נורא רוצה לשאול הרבה, אני רוצה, נוסעת נכון. אני נורא נורא רוצה לשאול הרבה שאלות של הרבה מאוד זמרים מתחילים בעיקר. גם כי אני, כזמר מתחיל אז, היו לי הרבה מאוד שאלות. היו לי הרבה מאוד שאלות, אפרופו דיברנו על תפילת הלב. אני זוכר את הפעם הראשונה שאתה אמרת לי שבמוצאי שבת, הקרוב, לא הקרוב, כן, אז, השיר הולך להיות מנוגן בתוכנית מסוימת, בתחנת רדיו. ותקשיב, אני כל השבת דפק לי הלב, קודם כל. בראש שלי,
עכשיו, לא אשקר לך, אבל לא יודע אם דיברנו על זה אפילו. לא, אני שומע את זה פעם ראשונה, וזה בראש לי, עכשיו, אני זוכר גם את הסיטואציה, כאילו, אני ירדתי לאוטו, כי זה הייתה תוכנית אחת המוצ"שים, אתה יודע, תוכנית מוצ"שים מתחילים מאוחר, ואז היו לי ילדים קטנים נורא בבית, ולא יכולתי לשמוע רדיו בבית או משהו, אז ירדתי לאוטו, אתה יודע, לשמוע את זה בלייב ברדיו, ותקשיב, הלב שלי דפק ברמות שאני לא יכול לתאר לך, לא יכול לתאר לך את הדפיקת לב שלי. אבל בראש שלי, אתה יודע מה היה? משהו שאחר כך הסתבר שנורא טעיתי, כי הייתה לי באמת חשיבה שלא ידעתי אותה. חשבתי שאחרי ההשמעה הזאת עכשיו, החיים שלי הולכים להשתנות. העולם משתנה. החיים שלי הולכים להשתנות. נכון. אתה מבין? כי איך שאתה רואה את השיר, ואיך שאתה מכין את השיר, ואיך שאתה אתה מכין את עצמך רגשית, לקראת השיר ולקראת החיים, הקריירה החדשה שאתה מתחיל לבנות לעצמך. אז אתה אומר לעצמך, וואלה, בונה, החיים שלי הולכים להשתנות עכשיו. יואו, ואתה יודע, והלב דופק. לגמרי. ואתה מצפה, אתה יודע, לקבל וזה. אבל מי כמוך יודע שזה תהליך של בנייה. זה צריך משהו, אתה יודע, עבודה איטית, וזה לוקח זמן, ופה ושם, וזה וזה וזה, ואני אומר, כאילו עכשיו, רק אחר כך, אתה יודע, מסתבר לך, שהכל באמת זה הכל יחסי ציבור. הכל. אתרים, ואנחנו מדברים גלוי. אני מדבר איתך הכי גלוי עכשיו. הכל זה בצורה של יחסי ציבור. כל דבר, אם אני רוצה להגיע למקום מסוים, אני צריך מישהו שילווה אותי, שיסביר לי, שידע את כל הדברים האלה. אתה מבין? לי בתור זמר מתחיל, האינפורמציה הזאת, לא שהייתה חסרה, כי אז דיברנו המון אז. הכרנו ודיברנו המון. אבל אני אומר לעצמי, כמה זמרים שלא יודעים כל כך את האינפורמציה הזאת, וכמה מתאכזבים. מתאכזבים, כי הם חושבים שהכל הולך להשתנות, והם רואים את השיר, מי כמוך יודע, ואני כזמר שמוציא שיר, אני כל כך מחובר לשיר מסוים שאני מוציא, בין אם זה כתבתי והלחנתי אותו, או בין אם זה לא כתבתי והלחנתי אותו, אבל השקעתי בו את הנשמה, שאני כל כך אוהב את השיר הזה, ואני כל כך מחובר אליו רגשית, אבל לפעמים אנשים לא כל כך כאלה מחוברים. שומעים, הכל בסדר, הכל נחמד, שיר יפה, הכל טוב. אני מדבר איתך על עידן שעד לפני 15 שנה, 10 שנים, שלא היה כמו היום, יצאו ים של סינגלים, כמו היום. לא, ממש לא. לגמרי. אתה מבין? זה נורא נורא אז, תסכל אותי, במידה מסוימת. אתה נוגע בנקודה מדהימה, ואתה יודע מה? הרמת לי להנחתה. תמיד שואלים אותי, איך הגעת לתחום יחסי הציבור? וזה מתחבר כחוט השני לנקודה שאתה העלית. אני בעברי, כמו שאתה יודע, ועכשיו גם ככה מאזינים למי שעוד לא יודע, הייתי משדר בערוצי הקודש, כל הקולות. אני יכול לשאול אותך עוד, איך הכל התחיל? איך בהתחלה הכל התחיל? אוקיי. כאילו אחר כך אני אזכיר לך את הרמה להנחתה, כאילו. אז לא, אז בגלל שאני עם קשב וריכוז, אז תרים להנחתה, אני אוקיי. אני ארים להנחתה, אוקיי. ואחרי זה אתה תזכור, ונגיע לזה. סגור. סגור? אין בעיה. הקיצר, אז הייתי בכל הקולות בו זמנית, ובעת ובעונה אחת, ושידרתי, והייתי מנהל מוזיקלי וכו' וכו'. ועשיתי גם לא רק תוכניות של מוזיקה, גם כל מיני תוכניות אחרות, אבל מאוד אהבתי את תחום המוזיקה, את עולם המוזיקה, ויותר עם הזמן הלכתי והתמקדתי בזה, ועשיתי תוכניות שונות ומגוונות, ממצעדים, מאורח אומנים וכו' וכו'. ועם הזמן אתה הולך ומכיר את המערכת. את המערכת, את האנשים שפועלים באותה תקופה, מי כמוך מכיר את זה מאצלך. אנחנו מדברים 20 ומשהו שנה אחורה, כן? רק סתם לסבר את אוזני המאזינים. אמרת כל הקולות, כן? שאנשים יבינו מה זה כל הקולות. כל הקולות. כל החסד. כל האמת, כל הנשמה. כל הנשמה, ערוץ 2000. רדיו שמח, רדיו ברסלב, מכל הלב. וסליחה, מכל השמות. עובדיה מהגלידה. איי, איי, איי. וואו, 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 וואו. אם יהיה לנו זמן, אני אספר לך איזה סיפור גם מעניין. יהיה זמן, נשמה, הכל בסדר. עם עובדיה מהגלידה. אגב, פה ברוך השם, ברדיו בכל חי, שאתה רב משה בן לולו. אתה יודע, שעוד הוא עוד עוד מהימים של כל החסד עם הלוטו עוד הוא היה. יש את המנכ״ל? אבי רוזן, כמובן, איתו אני לא מפסיק לדבר על זה. יש לנו אגב, באתר שלנו ב-KCM, אם בא לך, לא יודע אם אתה יודע על זה, באתר שלנו ב-KCM יש ערוצי מוזיקה. יש ערוץ חסידי, ערוץ קומזיץ, ערוץ קרליבך, ערוץ מרדכי בן דוד, ואז ישראל אזולאי, המנהל שלנו, ביקש ממני לערוך ערוץ חדש.
אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, אתה הולך להראות, לערוך את ערוץ ערוצי הקודש. וואו. כן. לא ידעתי על זה. כן, אתה יכול להיכנס ל-KCM. אני... בא לך לפעמים ככה להתרפק על, על הנוסטלגיה? תיכנס ל-KCM, ערוצי הקודש. זה אני ערכתי את הכל. מדבר איתך על שנים, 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 שנים. זוכר פעם אחת, ישבנו אצלי בחדר, באולפן, והתחלנו לשמוע כל מיני שירים, נכון. אתה יודע, וזה נוקח אותך. יואו, איזו תקופה יפה. מדהים. תקופה מדהימה. אני בסיום, בסיום כאן, אני אשמור לי את הלינק למיד אחרי, אחרי תשעה באב, אני אאזין לזה. אני מאמין שזה יעשה לי כיף. מדהים. בכל אופן, אז יצא לי לראות שיש המון אומנים, אז לא היה כל כך הרבה הרבה, אבל היו חלק לא מבוטל ממה שכן, מהשחקנים שכן היו אז בשוק, שכמו שאתה אומר, התפספסו, כי ציפו ולא היו אמורים לצפות יותר מדי, או חשבו שאתה יודע כל מיני דברים כאלו ואחרים, וזה מאוד נגע לי. ואז בתוכניות שהייתי משדר ומגיש, השתדלתי ככה, אתה יודע, לתת את, את הבמה ולדחוף בדברים שהתחברתי והאמנתי והרגשתי שהם טובים ושדירים. אנחנו כמובן מדברים על תקופות אחרות לחלוטין, רמות ההפקה היו אחרות, צריך לזכור את זה, להזכיר את זה. רמות ההפקה בכללי היו אחרות. כן, כן. זה היה עולם אחר לחלוטין. תכניסתי לסיטואציה, תכניסתי לעולם הזה. מה, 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 כאילו העיבודים... הכתיבה, ההלחנה, אז אני זו שירים... תשמע, קודם כל, אני חושב שאפשר יהיה לעשות פודקאסט שלם. אנחנו פה, תומר. רק על הנושא הזה של ערוצי הקודש. לא, לא, אני לא מבטר לך. זה נושא... מה שעולה לך בראש, אתה מוציא. זה לא רעיון, אני לא מראיין אותך ואתה לא מראיין אותי. אני אגיד לך מה. אנחנו מדברים פה. אז אני אנסה לגעת בזה בכמה נקודות, ותזכור שאני עם קשב וריכוז, אז תנסה להזכיר לי. לא, אז תנסה להזכיר לי. אני פה, אחי, הכל טוב. דבר אליי. הקיצר, ככה. אני חושב ש... יש הבדל מאוד מאוד גדול בין ערוצי הקודש של אז לבין מה שיש כיום, אם זה פה במיוזיק, אם זה במקומות האחרים. ערוצי קודש, מה שהם, ההגדרה שלהם, המהות שלהם, המטרה שלהם הייתה החוצה למגזר הכללי, למגזר המסורתי, המגזר החילוני. אנחנו מדברים בשיא תקופת... תנועת התשובה, שערוצי הקודש היה להם חלק משמעותי. אנחנו מדברים על כנסים יום-יום. תקופה של ש"ס של 17 מנדטים. ועוד אפילו עוד לפני, זה היה חריש עמוק לזה. זאת אומרת, אחר כך הגיעה התוצאה הזאת, אבל זה עוד הרבה לפני זה. זה סמינרים וזה תוכניות קבלות, ופתאום עופר לוי שחוזר לך בתשובה ומגיש לך תוכנית, ואנשים עולים ומתרגשים ודברים ועניינים. אז אני חושב שאז הם יותר... פעלו החוצה, ולכן היו לוקחים, היה המון זמרים חוזרים בתשובה, יותר מהנישה המזרחית, נקרא לזה ככה. זאת אומרת, היום אתה יכול לראות זמרים שחוזרים בתשובה, אבל יותר מהמוזיקה הישראלית. נכון. ואז היה יותר מהמוזיקה המזרחית, ומה שהיה קורה, אז גם זמרים דתיים, וגם כאילו מהמגזר, וגם זמרים שחזרו בתשובה, היו לוקחים שירים מוכרים, מפורסמים, מה שאנחנו קוראים היום קאברים, ומחליפים מילה שתיים לאימא, לשכינה או כל מיני דברים כאלה, משנים את כל המהות של השיר עם המילה שתיים האלה, וזה בגדול 90% מהשירים שהיו מושמעים ומנוגנים, בטח מתחום המוזיקה המזרחית, הים תיכונית, וכמובן שהיה את המוזיקה החסידית, היה, אתה יודע, את פריד ובן דוד ומיאמי ודדי. שזה היה נורא נורא שונה, זה היה שתי עולמות שונים. שני עולמות שונים לחלוטין. הבונטון, המיינסטרים, זה היה הדברים האלה. וזה מה שהיה יוצא, אז כאילו היית מקבל הפקות מידי כאלה, ממש ברמות האלה. כאילו לא היה... הפקות כמו של היום. ואני חושב שהראשון שבעצם התחיל באמת להביא הפקות איכותיות וטובות, ואני חושב שכבר ציינו את זה טריליון פעם, אנחנו לא הראשונים שאומרים את זה. נוטים להגיד עם מוזיקה מקורית, אבל האלבום הראשון בעצם לא היה מקורי, אז צריך להזכיר את זה. אבל הפקה טובה, שמשתווה למה שאז היה בחילוני, וזה חיים ישראל עם האלבום שערי רצון. נכון. וואו, זה אלבום. אחד הדברים המצחיקים שהיה לי עם השיר הזה, זה כששידרתי באחד מערוצי הקודש, קיבלתי סינגל פלסטיק כזה, שכתוב עליו שערי רצון, שהיה כתוב עליו חיים אשואל, ואחרי איזה זמן מסוים קיבלתי סינגל
פלסטיק, שכתוב עליו חיים ישראל עם שערי רצון. אוקיי. ראיתי יחסית בהתחלה, עוד פחות הכרתי את הנפשות הפועלות וכולי, ועשיתי מזה חידה מוזיקלית. מעניין, נו. עשיתי מזה חידה מוזיקלית, ושאנשים ינסו לנחש איך קוראים לאומן, והאם קוראים לו חיים ישראל, או חיים אשואל, וכל מיני דברים כאלה. מה אתה אומר, גדול? והמדהים הוא, זה שחיים עצמו פשוט התחיל לקבל ארטילריה של שיחות, לנייד שלו, הוא פשוט התקשר, הוא לא הכרנו אז עוד, והוא התקשר, אומר, תשמע, הרגת לי את הטלפון, אנשים מתקשרים, רגע, זה אשואל, זה ישראל, מי זה? זה שני זמרים, זה אחים, מה קורה פה? זה אותו שיר, אותו עיבוד, אותו הדבר, בטיימינג יחסית חופף וכל מיני כאלה, ואז הוא עלה לשידור וסיפר בעצם את כל הסיפור הזה עם השם משפחה ורבי דוד וכו' וכו', וזה יצא ככה איזו אנקדוטה מצחיקה. לימים אחר כך, אתה יודע, העידן הזה הסתיים. הייתי כאן במשך 3.5 שנים. בכל חי? בכל חי. יחד עם גידי שרון, שהגיע מערוץ 7 ומורשת. אתה יודע, הגיע שם תוכניות של פיוטים. ככה בנישה הזאת של המוזיקה המזרחית, ועד אז פה פחות קיבל ביטוי, אנחנו באנו ככה, אתה יודע, להביא את הבשורה מה שנקרא, כי אז כמו שאמרנו, היה את הדיסוננס הזה בין ערוצי הקודש, השמיעו את הקאברים עם ההפקות וכו' וכו', והתחיל ככה העידן הזה של חיים ואבי בן ישראל, שאז התחיל קצת לעשות הפקות יותר, ואיציק שהתחיל, ואתה יודע, זה התחיל ככה הניצנים, והתחלנו ככה, אתה יודע, לבנות את זה עם תוכניות ולבנות את המוזיקה שכאילו הייתי צריך להביא. בסוד הייתי צריך להביא מה רוצה קודש כדי להתקל. שבא. בכל אופן, עשיתי את זה במשך קרוב 4 שנים. אבל פה הגשת כאילו? מה עשית פה? לא, הייתי העורך והמפיק, והגשתי גם פינות כאלו ואחרות. אבל מה שנקרא, הייתי אחראי על הרצועה המזרחית. אוקיי, וכמה שנים אתה מדבר? לפני כמה שנים? קצת יותר מ-20 שנה. שאז התחילו, אתה אומר, הניצנים של המוזיקה המזרחית. נכון. המוזיקה המקורית המזרחית. כן. שלא... המוזיקה המזרחית המקורית, המהוקצת, נקרא לזה, כי עוד היו קצת פה ושם, אבל זה כבר היה בסטנדרטים ובלבלים אחרים. אז אחרי 4 שנים החלטתי שאני עוזב, וכששיתפתי חברים, שמע, אתה נמצא במקום טוב, למה לך לעזוב? ואז סיפרתי לחברים שיש לי חלום לפתוח משרד יחסי ציבור, בגלל כל אותם אנשים שהכרתי בדרך. והיו אז יחסי ציבור כאילו בציבור הדתי? לא, זה בדיוק העניין. אולי, מה זה יחסי ציבור? מאיפה הכרת את זה בכלל? מתוקף תפקידי כאיש רדיו, אז עבדתי מול משרדי יחסי ציבור במגזר הכללי, ששם זה משהו שמקובל שנים, והם שולחים לי חומרים שכן ניתן לשדר אותם אצלנו. זאת אומרת, אתה יודע, אומנים שאומנם לא דתיים, אבל עושים, אתה יודע, כל מיני דברים. כן, זה אז כל תקופה, כל תחנה והכללים שלה והחוקים שלה, נקרא לזה. בדיוק. שאז היה פחות, אז היה פחות מוגדר מהיום. נכון, לגמרי. היום המוזיקה, כמו ברור שהיא מאוד מאוד עשירה, אז היא מאוד מאוד מוגדרת גם, גם חוקית, כאילו, מבחינה, לא יודע, מבחינה הלכתית, אבל חוקית, שכדי לעודד מוזיקה מקורית, אז פחות משדרים קאברים, ולא משדרים קאברים, ואם אתה לוקח מילים וכאלה, לא רוצים להסתבך, גם מבחינה חוקית היום, בפן הכללי. כן. יש אקום, יש זה, אתה לא יכול לעשות מה שבא לך כמו שעשו אז. הדברים היו הרבה יותר פורצים, בוודאי. כן, אז היו אומרים כמה, מי זה אממי הזה שהוא כותב כל כך הרבה שירים? זה היה בדיחה ידועה. הוא אחד המיליארדרים לדעתי. בטח, אממי, אין על אממי. אתה מבין, זה אחד המלחינים הגדולים אממי. אתה מבין?
יוצר משכמו ומעלה. בטח. תמיד, היום אין דבר כזה, אין מושג כזה. תמיד, אתה ישר מקבל טק, מכתב מאקום, אתה לא יכול לעשות מה שבא לך. לגמרי. תמיד. גם על זה באמת אולי נדבר אבל בהמשך. בינתיים אנחנו יוצאים להפסקת פרסומת, מיד אנחנו שווים עם תומר כהן. שבנו ממקבץ הפרסומות, ובדיוק התחלנו לדבר על יחסי ציבור וכל הדבר הזה. אז הכרתי את הדבר הזה, וזה היה הוויז'ן שלי, זה היה החלום שלי לפתוח משרד יחסי ציבור, במגזר הדתי-חרדי, שזה ההתמחות שלו. זאת אומרת, היו משרדי יחסי ציבור, אבל בתחום הצרכנות, שעבדו עם העיתונים הגדולים שהיו אז וכו' וכו', לחברות הגדולות במשק, אבל לא היה משרד יחסי ציבור שייתן מענה, לתחום התרבות והמוזיקה היהודית. וכל מי שהיה סביבי חשב שאני עבר עליי איזה משהו, וכאילו מה אני הולך לעשות. יש לי תפקיד מעולה, וכבר דובר אז על כל מיני תפקידים שאני גם יתחיל להיות יותר בפרונט. עולם התקשורת שאנחנו מכירים היום, אנחנו והמאזינים, לא היה קיים אז. ריבוי הפלטפורמות, בדיגיטל, ברדיו. מה היו הפלטפורמות אז, חוץ מרדיו? וואו. מה שאתה זוכר. כאילו, הייתי עכשיו רוצה... להתחיל לציין שמות? לא, לאו דווקא שמות, כאילו פלטפורמה. היום אנחנו יודעים, יש את המדיה, יש את הרדיו, יש את הדיגיטל, יש זה. אתה מבין, בפלטפורמות היה רדיו, היה עיתונים, העיתונים היו חזקים מאוד. העיתונות הכתובה. הייתה עיתונות כתובה. הדיגיטל היה בחיתוליו, זאת אומרת, היה מה שנקרא הייד פארק, פורומים כזה, שאז היה ממש חזק. הסטטוס של היום. אוקיי. היו מקומונים. מקומונים. עד היום יש, אבל זה לא כמו אז היה. הם איבדו את ההילה שהייתה להם אז, אז אתה יודע, כאילו כל אחד בכל עיר היה לו את המקומון שלו, ואחר כך התחילו לקום מתחרים לכל אחד מהמקומונים, אז היה ממש ריבוי של מקומונים, ידיעונים וכו' וכו' וכו'. ואני אמנתי, וזה נשמע לאנשים קצת מהצד איזה משהו כזה חולמני, אבל אני אמנתי שאנחנו בפתחו של עידן חדש. הרגשת את זה. כן, ושצריך להיות פה ולפתח ולהתפתח בתוך, אבל גם החוצה. זאת אומרת, התחלתי להרגיש ולחוש את הדברים גם החוצה, זאת אומרת, שמתחיל להיות איזושהי תזוזה קטנטנה לגבי ההתייחסות לדברים שמגיעים מתוך המגזר. עדיין בצורה מאוד חשדנית, עדיין מאוד... אתה יכול לספר לי באמת? זה, אבל... אתה יכול לנסות להיזכר בלקוחות הראשונים שהיו לך? זה כאילו הגיע לי מהמקום הזה שזכרתי את אותם אנשים, כשאז הייתי בערוצי הקודש, אפרופו מה שאתה אמרת שכאילו של אנשים שהיו עם תסכולים והוציאו, ושיר שניים, שלושה, או לפעמים רק שיר אחד, והתאכזבו והתייאשו והפסיקו, משם זה הגיע, ואני דואג לעצמי, דואג להזכיר את זה לעצמי, סליחה, כמדי יום, שמשם זה הגיע. זאת אומרת, ברוך השם, היום עובדים עם כולם, עם כל השמות, וחלקם צמחו מתוך המשרד, אבל הגרעין, זה מגיע משם. ובשיחות שיש לי עם אומנים בתחילת הדרך, אחת הנקודות הראשונות שאני מעלה, ואני אומר להם את זה, ואני ככה עכשיו אשתף את זה פה, זה שאני הולך להגיד להם את אחד הדברים הכי לא... שמישהו אחר אולי לא יעשה את זה, כי אולי זה לא יגרום לסגירת העסקה. שאם הוא חושב שאם עכשיו השיר יוצא והוא מתפוצץ, כמו שאמרת, והכל בסייעת הנשמה עובד כמו שצריך, שלא יצפה שמחר הטלפון שלו מתפוצץ, והיומן שלו כבר מתמלא וכו' וכו', זה לא הולך לקרות. לא שלא, שאולי זה יקרה, זה לא הולך לקרות בצורה הזאת. אתה יודע, כשאתה היום הולך... ואז אנחנו מתחילים לפתח את זה, אני אסביר לך מה הקושי. קודם כל נותן את הכותרת. אני אסביר לך מה הקושי. כשאתה הולך היום, נניח, לפתוח עסק, כל פתיחת עסק, כמעט כל פתיחת עסק, אתה צריך הלוואה מהבנק, נכון? נכון. ובשביל לקבל הלוואה מהבנק, הבנק בשביל לתת לך את ההלוואה לעסק, אז הוא מבקש לך דבר אחד. תן לנו תוכנית כלכלית. מה זה העסק הזה? איך אתה הולך להרוויח ממנו כסף? איך, מה, מי, מו, ואתה יודע, ולפי זה הם נותנים לך, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, ואם כן, כמה ואיך וכמה. אחד הדברים, אחד המקצועות הכי קשים, באמת, ואני אומר את זה כזמר, ואני אומר גם, אחד המקצועות הקשים כיחצן, זה שאף פעם לא יכולה להיות לך, יכולה להיות לך תוכנית עסקית, כלפי, ספציפית כלפי כל מוצר שאתה מקדם, אבל אף פעם אתה לא יכול, לא אומר לנבא, אבל אתה אפילו גם לא יכול לפעמים לנחש.
כי זה מאוד מאוד קשה, אתה יודע, בפרט גם בעידן של היום, שירים, אתה יודע, ש... בן אדם יכול להאמין בהם כל כך, ולא מגיעים, ושירים שאתה לא מאמין בהם, ואתה יודע, אתה משקיע את המינימום, וזה, ובום, זה מגיע. זה דבר מאוד מאוד קשה. אחד הדברים שכשהתחלנו לעבוד, ועוד סינגל, ועוד סינגל, וככה לאט לאט, אתה ואני, כשהגדרתי את זה לאנשים אחרים היום, כשאני איש רדיו, אמרתי להם, זה אחד הדברים שאין לזה גרנטי, אין לזה ביטחונות. אתה פותח חנות, אתה פותח מכבסה במקום מסוים, מקום אסטרטגי, אתה יודע ש-X, Y, Z, תוך כמה חודשים, הניסיון שלך, אתה יכול להביא X כסף ככה. אתה מבין? בדברים כאלה זה משהו שהכי קשה. לגמרי, אבל אני חושב שמהצד השני, מהצד של הלקוח, אומן, ההבדל בין זה שאתה ניגש לפתוח חנות, לא משנה מאיזה תחום, זה שאתה ניגש מהמקום השכלי. ואתה מבין שבשנה הראשונה אתה לא הולך להכניס כסף הביתה, אתה רק הולך להוציא. להחזיר השקעות בדרך כלל. בדיוק. והאומן בצד השני שמדבר איתנו, הוא מגיע ממקום רגשי. וכשבן אדם מדבר איתך ממקום רגשי, ההיגיון קצת מדבר אחרת. כן, אבל אתה יודע... הוא לא ניגש מהמקום הזה שהוא מבין עכשיו שהוא הולך לבנות דרך, ושהדרך לא הולכת להיות צלולה בשנייה אחת, והוא חושב או מצפה שזה יתפוצץ, ושאם זה מתפוצץ, אז כבר, כמו שאמרת, משתנים חייו. לכן אני במקום שלי לפחות מקפיד על זה של לשים את הדברים על השולחן, לדייק אותם, גם בנקודה שאתה אמרת וגם בנקודה שאני עכשיו מעלה מהמקום. אפרופו זה, אני שאל אותך שאלה באמת. גם בידיעה שבדרך התפספסו להם דברים, מבחינתי זה מעולה. כי אני חשוב לאינטגריטי ולבוא ולהגיד לבן אדם את הדברים, כדי לא ליצור לבן אדם אחר כך כאב לב, שהוא יבין בדיוק לאיפה הוא נכנס. אז באמת אולי תכנתי לשאול את השאלה הזאת אחר כך, אבל אני אשאל אותה דווקא עכשיו. מה היית ממליץ היום לזמר, כשהוא הולך כמובן לזכור את שירותיך, שירותי יחסי ציבור, מאיזה שלב היית ממליץ לו להיות, שאתה, איש היחסי ציבור, יהיה מעורה בשיר או באלבום או במוצר? וואו. וואו, וואו, וואו. טוב. אני אשמע, אני את כל התסכולים שלי עכשיו מוציא עליך. כי זה לא תסכולים שלי. אני היום, ברוך השם, הרבה יותר בסדר. זו שאלה. אבל אני באמת מרגיש שאני פה של הרבה מאוד אנשים שהיו רוצים לדעת את זה. אני אגיד לך את זה ככה. בסופו של דבר זו גם בחירה של האומן. אני יכול להגיד לגביי שאני כמשרד יחץ מאוד מעורה ומאוד מעורה, ומי כמוך יודע את זה. זאת אומרת, אני לא רק מקבל את המוצר ובזה נגמר הסיפור. אני כן נותן את הסי שלי על מילים, על הלחן, על העיבוד, והמון פעמים זה פוגש אותי כאילו שלקוחות אומרים לי, כאילו, אתה יודע, בפעם הראשונה שאמרת לי את זה, כאילו אמרתי, הלו, חצוף, תתעסק בשלך. כן. אתה לא מאבד, לא מפיק מוזיקלי, אתה לא מלחין, אתה לא תמלילן, מה אתה זה? ואת פתאום אומר לי, אבל האינפוט שלך היה נכון. מה זה אינפוט? הפידבק שנתת היה נכון. כי הם יודעים את זה למפרע כאילו? לא. זאת אומרת, האינסטינקט האנושי הראשוני זה כאילו לבוא להגיד את הדבר הזה, היי, כבודך במקומך מונח, תתעסק בשלך. ואחרי זה אנשים מאבדים את זה, את העניין, את הריקושת שאתה נותן להם. הם הולכים עם זה, ישנים עם זה, אתה יודע, תסקסים את זה עם עצמם או עם מי שסביבם. אז פתאום הם אומרים, רגע, קודם כל, אם בן אדם אומר את זה, שהוא יכל לא להגיד את זה, להגיד, אחלה, בוא נתקדם, אז כנראה אכפת לו. זה דבר ראשון, והדבר השני, הם פתאום מבינים, מגיעים לתובנה שיש בזה. עכשיו, גם אם לא, זאת אומרת, אוקיי, אז אני חושב א', אתה חושב ב', אבל זה לא מהמקום, כמו שהם באו בהתחלה של כאילו, של להדוף את זה בשתי הידיים. אז בנוסף לעניין הזה של הטיימינג, יש מעטפת שלמה של שיקולים, למשל דוגמה שם השיר. לפעמים זו יכולה להיות מילה או משפט מתוך השיר, לפעמים זה משהו שמייצג את האופי, את הסגנון, את התוכן של השיר. אגב, אפרופו הקטע הזה של מילים, חשוב לי מאוד שיהיה שיר עם תוכן ומסר, כזה שיכול לדבר לכל הקהלים ועובר את כל הפלייליסטים, בטח את זה של כל חי מיוזיק, שאגב אני אישית מאוד
מאוד מאוד מאוד מאוד שמח בזה שהתחנה שמה לה את זה כמטרה, לשמר ולשמור על קו מסוים שמצריך אותנו, האנשים שמתעסקים במוזיקה, גם משרדי היחץ, גם המפיקים, להתכוונן. אני חושב שמי שמרוויח מזה זה הקהל בבית, שבתוכם יש ילדים שממשיכים לשמוע ולקבל שירים עם תוכן ומסר, וזה דבר חשוב, וצריך לציין את זה באכסניה הזאת. כשיש קליפ, אז כמובן גם להשתדל, תודה שזה יהיה באווירה המתאימה. דוגמה נוספת, מה כדאי להוציא, קצבי, שקט, מה לפני מה, קודם להתחיל בשקט, קודם להתחיל בקצבי, איך להתראיין, ואיך אומרים, ואיך מופיעים ברדיו, בחירת שירים, מה שרים ברדיו, מה מרווח הזמן הנכון בין סינגל לסינגל, לדאוג להגיע לכל המקומות, בתחנות הרדיו, באתרים, בעיתונות, לא רק למקומות הגדולים, אלא לפעמים גם למקומות הקטנים, שחשובים לפעמים לא פחות, לדאוג שהסינגל או האלבום יופיע בכל שירותי הסטרימינג, מה שנקרא חנויות המוזיקה הדיגיטליות, גם שם לדאוג שזה לא יהיה רק בפלטפורמות המוכרות והגדולות והידועות. אני יכול להגיד לך שלמשל עם אומנים שעושים את הצעדים הראשונים שלהם בתהליך המוזיקלי, בקריירה, אנחנו גם עובדים איתם על כל מה שקשור להופעת במה, מה שנקרא העמדה, איך לגשת, התקשורת עם הנגנים, עם הקהל, מה שנקרא סוג של ליווי מנטורינג. סתכלס מהתשובה שלך אני מבין שהיה רצוי שישלבו את איש היחסי ציבור משלבי, נקרא לזה הסקיצה. אם דוגמה נניח זה אלבום, אז משלבי כניסת השירים לאלבום, מספר השירים באלבום. הנה, לפני שבוע דיברנו, לא לפני שבוע, כן, כמה שבוע דיברנו, שאמרת לך שאני רוצה להוציא משהו, זה מחרוזת לבין הזמנים, זוכר דיברנו? נכון. ואני הייתי לאות על זה אש, אבל כל דבר, קודם כל אני מתקשר, עוד לפני שאפילו עשיתי סקיצה, תומר, אני רוצה לעשות ככה וככה וככה, מה אמרת לי? חכה עם זה. חכה. למה? עזוב, עכשיו זה לא הטיימינג, זה לא הטיימינג, זה לא הזמן, זה לא פה, זה לא שם, תלך עם זה לתקופה X, Y, זה תקופה אחרת. אז היום אני בדיעבד יודע, אתה מבין? איך אני ניגש, מתי אני ניגש. זמרים לפעמים לא יודעים. כן. הם הולכים ומאבדים את השיר ומוציאים, היום זה מוציאים לפעמים המון כסף. המון המון. המון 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 כסף. שיר יכול להגיע ל-20 ו-25 אלף שקל, אם זה עם קליפ, אז בכלל זה גם עובר את זה יותר. ואז פתאום בשלב היחסי ציבור, פתאום הוא מגלה שוואי, פתאום נתקע, פתאום לא הולך, פתאום לא עולה, פתאום לא פה, פתאום... חבר'ה, תתייעצו, תשאלו, זה לא בושה, מתייעצים איתי כאיש רדיו, אני מפנה בדרך כלל לאנשי יחסי ציבור וכאלה, אבל זה לא בושה להתייעץ, תמיד תמיד צריך לשאול. גם החברות הגדולות, איך אמרנו בתחילת דברנו, גם החברות הגדולות, יש להם משרדי פרסום שבלעדיהם הם לא זזים, כי הוא זה. כן, וזה מתחבר לך, אתה רואה, כמו שאתה אומר, עכשיו כאילו לשאלה הראשונה ששאלת, שבעצם למה צריך, אז זה בדברים האלה. רק בואו נצא שנייה להפסקת פרסומת, תומר, ומיד מיד נשוב. שבנו מקבץ הפרסומות, אתם על כל חיים מיוזיק. תומר, אנחנו איתך, כן, מה רצית להגיד עוד משהו? אני אגיד לך עוד משהו ששמתי לב עם השנים. מעבר לעניין הזה של בחירת החומרים, הטיימינג, מה הראשון, מה השני. בסופו של דבר, צריך גם לזכור דבר נוסף, מעבר לעניין הזה של בחירת הטיימינג והשם השיר, בסופו של דבר, הבן אדם כבן אדם צריך להיות כלי להכיל את הדבר הזה, וצריך לזכור את הדבר הזה. זאת אומרת, לפעמים אנחנו יכולים להסתכל מהצד, גם אני ואתה, כאנשים מתוך התחום, ובטח הקהל שמאזין לנו כרגע, ורואים את יוסי ומשה ודוד ואומרים, וואו, הוא כזה טוב, הוא כזה מוכשר, למה זה לא קורה, למה זה עוד לא מתפוצץ וכו'. וצריכים גם להבין שבן אדם צריך לעבור תהליך עם עצמו כדי להכיל את הדבר הזה. ולא תמיד זה קורה בשיר הראשון או בשיר השני, לרוב ולבטח זה לא קורה בשיר הראשון והשני. ויש מה שנקרא עושר ששמור רע לבעליו. אז לפעמים גם כשזה מגיע, זה לא מגיע טוב, אז אתה לא יודע להכיל את זה. ואז עוקמת נפש היא הרבה יותר גדולה. ולכן יש כל כך הרבה מרכיבים בעניין הזה. זאת אומרת, מעבר לבחירת הטיימינג ובחירת השם של השיר, ומה הכרונולוגיה, מה הראשון, מה השני, קצבי, שקט וכולי, קליפ מילים, ועוד כל כך הרבה דברים, יש את המקום הזה שאני רואה בשלוש דקות שאני נמצא בתחום, שהוא תופס המון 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 מקום, שיש אנשים שבאופי שלהם ובאישיות שלהם עדיין לא נמצאים שם. זאת אומרת, המאזינים יכולים לראות אומן שעוד לא הצליח ונוגע בזה, או אומן שמאוד מצליח וחושבים שזה מאוד פשוט, זה לא פשוט בכלל.
ולכן לא תמיד, לא כל אחד יכול להכיל את זה, ולהתמודד עם הצלחה, ולהישאר עם רגליים על הקרקע, ולהישאר יציב, ולא לאבד את זה. ולדעת גם, מי הוא, ולדעת גם, והמטרה והשליחות. ולדעת גם, במה זה מתבטא ההצלחה. אני אגיד לך גם עוד נקודה מאוד מאוד חשובה, שאני חושב שצריכים לדעת אותה, זה מאחורי כל שיר, כל זמר שמוציא שיר מסוים או מוצר מסוים, חייב שיהיה לו יעד מסוים. אצלנו, אתה יודע, בציבור, בניגוד לציבור הכללי, ששם יש הרבה מאוד פתיחות קופות ומופעים ועניינים, שאצלנו יש את זה פחות כמעט, אתה יודע, יש פה ושם, אבל יש אולי קומזיצים, יש כל מיני דברים כאלה, אתה יודע, שבאווירה של קדושה וכו'. אבל היום זמרים בעיקר רוצים להצליח, אז הם רוצים, אתה יודע, אז אצלם זה עולם החתונות ועניינים. אז פעם, כל זמר שהיה מוציא סינגל, זה חייב, אתה יודע, עד שכל חיי מיוזיק קם, זוכר את זה? בהחלט. אז היו מוציאים סינגלים, זה היה חייב להיות חוסן וקלו. נכון. זה היה חייב להיות חוסן וקלו, למה? כי ההצלחה של זמר הייתה בעולם החתונות. היום, לפעמים, זמר, אתה יודע, מוציא שירים, מוציא שיר ועוד שיר ועוד שיר ועוד שיר ועוד זה. אומר לך, תשמע, לא יודע, לא מתרומם, שאתה שואל אותו, מה זה מתרומם? לאן רצית להגיע? יש, אתה יודע, יש, צריך לדעת את הדברים האלה, כאילו מה, חייב להגדיר יעדים. זה חלק מהשינויים שהעולם עובר, ששוק המוזיקה עובר, שהיום יש לך כל כך הרבה פרמטרים, כל כך הרבה נישות, פלטפורמות, מקומות, ולפעמים אתה יכול להיות חזק בשטח מבחינת, כמו שאתה אומר, זה שיר חתונה, להיט חתונה, וברדיו זה פחות יעבוד, לפעמים הפוך, ברדיו זה יכול לעבוד, ובשטח פחות, ולפעמים זה יכול לעבוד בדיגיטל, ופתאום פה. זאת אומרת, היום יש, לכן אנשים, זה יוצר אצלם איזשהו סוג של בלבול, כאילו, כמו שאתה אומר, איך אתה מקמת את זה לכדי משהו שאתה אומר, זה כן הצליח, זה פחות, או מה המטרה, או מה היעד? כי אני מרגיש כשדר ברדיו, כשאני רואה מוזיקה של הרבה מאוד זמרים שמוציאים, פורסמים יותר, פורסמים פחות, אני מרגיש שאין להם יעד, והם קצת מבולבלים בין הצפון לדרום. הם מוצאים שיר כי הם חוברים לשיר ורוצים שאנשים ישמעו. אין בעיה, הכל טוב ויפה. אבל בוא, אתה רוצה שאנשים ישמעו, אתה מוכן להשקיע בזה את הנשמה שלך. צריך לדעת, להגדיר יעדים. אנשים מתייעצים איתך נניח על יעדים ועל דברים כאלה? כן, אני חושב שם יש הרבה יותר מודעות, וגם אצל אלה שעדיין מגיעים בוסרים, אז אני לפחות מהמקום שלי כן מעלה את הדברים האלה וכן ממצב את זה, זאת אומרת נותן לבן אדם להבין שצריך שהדברים האלה יהיו על השולחן, שהוא יבין בדיוק מה מימו, ושתהיה איזושהי תוכנית עבודה. כמו שאמרת, זה תוכנית עבודה שהיא שונה מעסק רגיל, אבל עדיין שיהיה איזה אופק. להגדיר עד כמה שאפשר, נקרא לזה. כן, גם ברמה פרטנית של שיר, וגם, ברוך השם, אצלנו לפחות במשרד, זאת אומרת, זה לא פחות תחנה מרכזית יותר של, אלא יותר דברים ארוכי טווח, ואז אתה בעצם יכול גם באמת לתכנן דברים לטווח יותר ארוך, גם ברמת המיתוג הכללי של האומן, וגם ברמת כל שיר והיחץ שלו. אז היום יש יותר מודעות, זאת אומרת, הדור כבר יותר מבין את זה, לא כולם, אבל יש יותר מודעות. אני רוצה ברשותך לחזור איתך אחורה, לבעיות קשב וריכוז סתם, לא, לא. צריך לשאול אותך שאלה אחרת. אני רוצה, ביום שהחלטת לצאת, כשהיית פה בקול חי, והחלטת שאתה הולך לפתוח משרד יחסי ציבור, אתה זוכר את הלקוחות הראשונים שלך? כן, בטח. זוכר איך הגעת אלה, בחיה, איך הייתה צורת העבודה, נורא נורא מעניין אותי. וואו, וואו, וואו. כמקצוע חדש. וואו. כמשהו חדש, כעבודה חדשה שאין לך עם מי להתייעץ, אין לך כלום. אתה מפתח את זה מאלף עכשיו. בוא, תכניסתי לסיטואציה. נורא, נורא מעניין אותי. הלכתי, עשיתי כרטיסי ביקור. זה אלף. זה קודם כל. גדול. קודם כל הלכתי, עשיתי כרטיסי ביקור. נו. הדפסתי בכל כך הרבה עותקים. ופשוט מאוד, מפה לאוזן. מפה לשם, ומייחצן את היחצן. אוקיי. ברמה הזאת, ומגיע, וכמו שאמרתי לך גם... התחלת רק עם זמרים? בגלל שהגעתי מהרדיו, אם זה ערוצי הקודש, ואם זה כאן בקול חי, האנשים מהתחום, אנשי התעשייה, הכירו אותי ואני הכרתי אותם, הדהדתי את העניין הזה. והדבר, אתה יודע, אתה פרס לו כנפיים. כל אחד שאתה פוגש, כל אחד שאתה רואה, ומשה מעביר לדוד, ודוד מעביר ליוסף, והדברים כאילו... עברו והתגלגלו להם, ו... אתה זוכר את הלקוחות הראשונים שלך?
אני זוכר אותם מצוין. היו זמרים או שהיו עוד דבר, כאילו עוד פלטפורמות? אני זוכר אותם, אני זוכר, לא. אני חושב שבאתי מאוד מוכן, וכיום אנחנו גם נוגעים בתחומים אחרים, ולא רק בתחומי מוזיקה, ויש מחלקת דיגיטל וכולי, אבל הגעתי לזה בצורה מאוד מסודרת. אני זוכר שכשעזבתי כאן ברדיו, במשך שנה, עשיתי כל מיני עבודות פרילנס, כדי להתפרנס, וכל הזמן הזה הייתי עסוק בלבנות את המשרד, מבחינת תשתית, מבחינת איך אני ניגש, מה, למה, כמה וכולי, מאגר של, אתה יודע, מה שהיום כבר כולם מכירים, רשימות תפוצה וניוזלטרים וכולי, דברים מהסוג הזה, לבנות את זה לפי פילוחים ועניינים, פשוט שנה שלמה, ישבתי רק על זה לבנות את התשתית, ובזמן הזה עשיתי כל מיני עבודות פרילנס, בעיתונים. ידעת מה אתה רוצה מעצמך? לגמרי. מדהים. לגמרי. ולכן התחלתי קודם כל ביחסי ציבור, וביחסי ציבור בתחום המוזיקה. גם כמו שאמרתי לך, הגעתי לתחום הזה מתוך המקום הזה של, כמו שדיברנו מקודם, של אותם זמרים ואומנים שככה הרגשתי שהתפספסו ולא קרה איתם יותר מדי, או שהם אחר כך התאכזבו ועזבו לגמרי. אז לא התחלתי ישר לפתוח מחלקות ולעשות גם מזה וגם האמנתי שתפסת מרובה, לא תפסת בטח בתחילת הדרך, וצריך להתמקד. וזה גם תחום שהכרתי אותו על בוריו, גם כמו שאני אומר, מצד שלך, אילו כמי שהיה בתקשורת ברדיו, וגם כמי שישב עם אומנים בשיחות, אתה יודע, אתה יושב איתם באולפנים, אתה מכיר, מתחילים ככה להתוודע, אז הכרתי את שני העברים, אז לכן כאילו לא התפזרתי, והחלטתי כאילו, היה לי בנוי בראש, מאוד בצורה מסודרת, כאילו לעשות את זה בצורה מסודרת, ולא, אתה יודע, להתפזר עם זה. ואני זוכר את הלקוחות, ואני זוכר את הפגישות, ואני זוכר חלק מהן אפילו איפה הם היו, וזה בא עם האבא שלו, וזה בא עם האמא שלו, וכל מיני דברים מהסוג הזה. שתכלס העבודה היא קשה, כי אתה צריך לבנות, להגשים לו את החלום. לגמרי. בסוג של איזה, לא יודע מה, איזה סוג של הודיני כזה, שאתה צריך להגשים לו את החלום ולנסות להביא אותו כמה שיותר רחוק, וזה לא קל, אני בטוח שזה לא, זה לא קל. תספר לי קצת סיפורים, את הדברים הפחות קלים שעברת שם. זה נורא נורא מעניין אותי. אני יכול לספר לך קוריוז, יש בטח ברבות השנים כל כך הרבה, אבל זה קוריוז שככה עולה לי ספונטני. אני זוכר שדי בתחילת הדרך, אז לקוח, דווקא מהציבור הדתי-לאומי, עובד יוק, אני רוצה לשלוח לך מייל פה שם. אין לי בגרות מלאה באנגלית, בוא נגדיר את זה ככה. אני פתאום קולט שאני עם ה-ABC שאני לא יודע. אני צריך לפתוח כתובת מייל, כי חייבים להתחיל להתנהל ככה. ואחר כך הדבר הנוסף זה אני צריך להגיד לבן אדם מה כתובת המייל שלי. אם אתה זוכר בעבר, בתקופות האלה, רוב הכתובות מייל של אנשים כמוני כמוך, שמגיעים מהמגזר, מה זה היה? 052, 053, 054, במקסימום עושים איזה W לפני, או G, או כל מיני כאלה, עם המספר טלפון שלך, ואז אתה אומר לבן אדם, שומע? G, 052. אני זה הרגיש לי כאילו לא מקצועי, כאילו כזה, אתה יודע, אתה כאילו, אתה מציג את עצמך יחצן, משרד יחסי ציבור, ואתה פתאום נותן איזה T058. אז כאילו, אמרתי, אני חייב כן לעשות את זה. אז תפסתי חבר שכן יודע אנגלית, ואמרתי לו, פתח לי כתובת מייל. דבר שני, אמרתי לו, תכתוב לי את זה על פתק, שכשלקוח מתקשר אליי ואומר לי, לאיפה לשלוח לך את החוזה, את השיר, אתה לא יודע מה, אז אני שלך בשלוף. מוציא את הפתק. היי, גדול. עכשיו, תשמע את הקטע המדהים, אז הוא אומר לי, מה כתובת המייל שלך? עכשיו אנחנו מדברים על בחור ישיבה שאוקיי, היה בערוץ הקודש, אבל אין לו אנגלית, אפילו ברמת ה-ABC, כלום. ואני לא יודע מה להגיד עכשיו, מה אני אגיד לו שאני לא יודע, איך זה נראה, איך זה נשמע, כאילו זה לא טוב. אז פיתחתי פטנט של, עשיתי טעות שלא רשמתי אותו על שמי, אולי הייתי עכשיו יכול לעשות מזה מיליארדים, זה שעשיתי לכל מיני סימנים לאותיות באנגלית של כתובת המייל האישית שהייתה לי אז. נו. אחת האסוציאציות שהיו לי לאות W, נחש מה? W, לנחש מה? שנייה. בדיוק, כמו שאתה מצייר לך את זה עכשיו, אני מספר לאזינים. מה האסוציאציה? מה האסוציאציה של W? W? לא יודע. מעמד פלאפל. גדול! היי!
יו, ענק. מעמד פלאפל. נו, ירושלמי כמוך, תגיד לי, יותר ממעמד פלאפל, אוי אוי אוי. זה אחד החזקים. כל מיני דברים, כאילו זה לזכור שזה מעמד פלאפל וזה ככה, כדי שאני אוכל לדעת להגיד לו את הכתובת מייל. וראיתי שאני מאוד מתחרבש עם זה, ואז אמרתי, תשמע, אתה הולך עם זה עד הסוף, כאילו עם מה שפתחת, אתה לא יכול להתחיל ליפול בקטנות האלה. החלטתי שאני הולך ועושה לימודי אנגלית. הלכתי, למדתי, עשיתי קורס מקצועי, כדי לדעת לתקשר ולהגיד לאנשים, בלי המעמד פלאפל וכל הדברים מהסוג הזה. אז היו המון אנקדוטות וכל מיני דברים. אני לא אשכח את זה. אם אתה רוצה ככה עוד איזה סיפור פיקנטרי, סינגל הבכורה של מאיר גפני, מידת הרחמים. אוקיי. ואז אנחנו עוד מדברים, בעידן שהיינו מוצאים פלסטיקים, היינו מוצאים פלסטיקים כמו שמוצאים היום. פלסטיקים, תסביר למאזינים, כן, זה האלבום, כאילו הדיסקים בתוך הפלסטיק. אנחנו מדברים על סינגל, לא על אלבום. סינגל, נכון. והיינו מדפיסים את זה, לא אני פיזית, אבל כאילו מבחינת ההפקה, בכמויות כאילו זה מדובר באלבום. נכון, אני זוכר, תפילת הלב, אני הפצתי 500... תחשוב. 500 סינגלים, כאילו 500 פלסטיקים. זה נשמע היום הזיה. וואי, אני זוכר את הרגע שראיתי את זה בעיניים, יואו, איך התרגשתי. נו, נו, כן. אז יצא הסינגל של מאיר גפני, וצריך להתחיל לחלק אותו לאנשי וגופי התקשורת. יואו, עכשיו אני נזכר גם במשרד הקודם שלך, הכל היה לך קרטונים של סינגלים, של זברים, יואו. אליקם בוטה, וזה אני זוכר, יואו. אז איזה לילה אחד עשיתי פשיטה ירושלמית, מה שנקרא, להתחיל לחלק את זה בירושלים, והייתי הולך פיזית לחלק. והגעתי לאזור עזרת תורה, להביא לשם, לכמה חבר'ה שנמצאים שם באזור. אנחנו מדברים על שעת לילה, משהו אחד, שתיים, משהו כזה. והשרבול, מה שנקרא הקרטון עם הדיסקים, נמצא מאחורה בבגאז'. פתחתי את הבגאז' כדי להוציא את המספר דיסקים שאני צריך, והנחתי לרגע את הצרור מפתחות שלי בבגאז', הוצאתי את ה-X יחידות דיסקים שאני צריך, וסגרתי את הבגאז'. אהלן, אהלן. והלכתי ושמתי את הדיסקים מכאן שצריך, הבאתי אותם למי שצריך, אני חוזר לרכב, הרכב חונה על מדרכה, כאישה אחת בלילה, זאת אומרת, אתה יכול, הכל בסדר. חוזר, מכניס את היד לכיס כדי לנסוע ליעד הבא או לבית, לא זוכר כבר מה היה. אין מפתחות. אז אני קולט שהן קורצות לי מהשמשה של הבגאז'. פתאום יוצא איזה מישהו מהשטיבלך ומפה ומשם, פתאום רואים איזה מישהו שעומד ליד רכב ומסתכל ומציץ. בעל הרכב אתה לא. אוקיי. בדיוק. ובתוך שנייה הגיעו ארגון השומרים והגיעה המשטרה. ועניינים, והתחלתי להסביר להם את זה, ובסוף הם עזרו לי, ופתחו, וחולצתי. גדול. אז כן, אז בתחילת הדרך, היו כל מיני דברים, אתה יודע, אתה עוד נמצא במקום שאתה עושה את הכל בעצמך. וואו. תשמע, זה מרגש אותי, מרגש אותי לדמיין את הסיטואציה. כשאתה מתחיל לעבודה, ואתה מחלק סינגלים ביד, אתה הולך ממקום למקום לבד, זה סיטואציה שאני רואה אותה ומדמיין אותה, זה מרגש אותי. שאתה מתחיל את הכל מההתחלה, אתה מתחיל את זה מאפס. מאפס לחלוטין. וואו. לגמרי. זאת אומרת, עוד לא נעזר בחברות שילוח וכולי, אתה פשוט עושה את זה פיזית עם הרכב שיש לך, מחטט את רגליך ממקום למקום, להביא את זה כדי שהסינגל יקבל את המקסימום חשיפה. כי אז פחות היה... מבחינת אנשי רדיו, מיילים וכל מיני דברים כאלה, לא. אתה מביא את הפלסטיק, ובזה משתמשים. אני לא אגיד לך שזה לא נתקל בהתחלה באיזה הססנות ובאיזה חשדנות, זה שהכל, כל הדלתות היו פתוחות ופרוסות. כי עד אז היה באמת, היה אינטראקציה בין השדרן לזמר עצמו. כן. ואתה כביכול איפשהו קצת... כמו שאמרנו, זה היה שטייטל כזה. כן, ואתה קצת, איך אומרים, לא שברת את זה, אבל שברת את זה. כן, אז אני אומר, כאילו, זה, בגדול זה כן, אבל כן הייתה הססנות וכן הייתה חשדנות, במובנים מסוימים, אולי אצל אנשים מסוימים, של מה זה המוטציה הזאת ואיך ולמה וכאלה, אבל כמו כל דבר שהוא בתחילתו, היינו הראשונים שבעצם התחלנו עם זה, אז מטבע הדברים, אתה יודע, הדברים שמתקבלים, עד שמעכלים את זה, זה נראה לי תהליך שהוא סביר והגיוני, אבל
כן, זה היה מלווה בצורה כזאת של הססנות מסוימת, טיפונת איזה ריחוק, אבל לאט לאט וככל שהקצב החומרים הלך וגדל ואיכות העם והגיוון וכולי, אז אתה יודע, זה הלך וירדו החומות. אני זוכר אפילו שפתחת הדרך, אתה יודע, היום אתה מקבל קומוניקט למייל. תסביר, כן, תסביר למה זה נימה זה קומוניקט. קומוניקט זה בעצם ההודעה לעיתונות. הודעה לעיתונות זה בעצם גיל וכל אחד מאנשי תקשורת ברדיו, באתרים, בעיתונות וכולי, בעצם מקבל יחד עם השיר והגרפיקה והלינק לקליפ או קליפ מילים, מה שזה לא יהיה, משהו שבעצם מספר את הסיפור של האומן, אם זה אומן בתחילת הדרך, ואודות השיר, איך נולד, איך נוצר, איזה סיפור קומוניקטיבי, משהו פיקנטרי שלא יהיה מדי תרחני וגם לא יסתכם ברשימת קרדיטים, כאילו מילים, לחן ועיבוד, שיהיה איזה סיפורון, משהו באזורים האלה, שבעצם כשהאיש תקשורת בצד השני מקבל את זה, הוא יכול בעצם לדעת מי השם הזה, מה הוא, מאיפה הוא בא, מה היינו בא, לאן הוא הולך, איך נולד השיר, איך נוצר, מאיזה מאוויים, מאיזה מקום, ואז יכול ליצור יותר את החיבור האישי הזה, והרגשי הזה. בין השדרן או בין השדרנים לבין הזמרים. לשיר ולאומן. אז היום מקבלים את זה דיגיטלית במייל. אז כמו שאמרתי לך, אז הייתי הולך ומחלק את זה פיזית, אז גם הייתי מדפיס פיזית את הקומוניקטים. כאילו כמו אלון, כמו ברושור כזה? נכון. וואלה. והייתי עושה את זה ברושור אישי. זאת אומרת, בראש למנחם טוקר. היה בלנקו כזה של לכבוד, גיל ישראל, או לכבוד, והייתי כותב פיזית, לכבוד גיל ישראל, או לכבוד מנחם טוקר. מה אתה אומר? אז זה ממש לשבת מראש, להכין את כל הזה, לעבור על עשרות ומאות קומוניקטים, שאתה מדפיס, ולכתוב פיזית את הזה, כי אתה רוצה שזה יגיע עם איזה טאץ' אישי כזה. וואו. כן. סכים וסכים. וכל זה זה חשיבה שלך, כאילו, זה כאילו חשיבות שאתה חושב, איך אני מצליח להביא ולחבר ולייצר את הקונטקט הזה ולייצר איזה טאץ' אישי ולא כזה מרוחק. כשבן אדם יקבל קומוניקט ויהיה כתוב שם את השם הפרטי שלו, אוטומטית יוצר אצלו איזה משהו שהוא קצת יותר מתחבר אליו ברמה אישית. זה קצת מוריד את המקום הזה של מי זה מוישה זוכמיר הזה, או לא יודע מה שזה כן. לא יהיה. וכן, כל מיני רעיונות שככה עלו לי מעצמי, אבל הייתה המון עבודה סזיפית ופיזית. עבודת שטח. עבודת שטח. מה שהיום באמת היום זה בלחיצות של כפתורים, חשיבה ישנה, כן, אבל פחות כיתות רגליים. כן, כן, זה לגמרי. עכשיו שפעם, איפה שאנחנו יושבים, היה פה מחוסק כל הקיר, דיסקים. של סינגלים, של אלבומים, זה נגמר. אז כן, זה חלק מחילופי תקופות. חילופי תקופות ועידנים, וצריך לדעת לקבל את זה ולזרום עם זה. מה שנקרא, להוציא את היד החוצה ולראות לאן הרוח נושבת, ולא להיות מקובעים על, על דברים וכאלה. אפשר להתרפק וזה נחמד וכאלה, אבל צריך לחיות עם הדברים שעובדים. האם ועד כמה כל דבר הוא טוב ונכון, זה דיון, זה נושא לדיון, אבל כאילו מבחינת הפרקטיקה, צריך לדעת ללכת עם מה שעובד. אוקיי, זה מאוד מאוד מעניין מה שאתה אומר, אבל אני רוצה ללכת איתך דווקא טיפה יותר אחורה בזמן. יש לנו עוד מה לדבר על העידן המודרני, ועל השירים, ועל המוזיקה החדשנית, ועל העידן הפופ, והבלבול שיש היום בין החסידי למזרחי. רק בואו נצא להפסקה קצרה, תומר, ומיד מיד אני רוצה לדבר איתך על כמה דברים. שבנו, תומר. אני רוצה לדבר איתך על הכל, אבל אני רוצה לדבר איתך על הימים הראשונים שלך בערוצי הקודש. סיפרת לי שאתה הגשת, אפרופו זה, אתה יודע, לפני הכל, השם שלך זה תומר כהן. אופה. אני יכול לפתוח את זה? יאללה, אם נפתחנו, דבר. וואלה. דבר. הבטחתי לך שאנחנו באים... דבר, בוא, אני רוצה שתספר לי את הסיטואציה הזאת. אתה רוצה שזה יצא עם חלוי ממני. אנחנו מדברים בערך על הסוד הכי ידוע בתעשייה, אוקיי? אבל אולי לטובת המאזינים זה משהו אחר.
אז זה כבר כן מתקשר לעניין הזה של, של תקופת ערוצי הקודש. מי כמוך יודע, בעצם לא היה מדובר בערוצים ברישיון. כן, אז היה פיראטי הכל. הכל היה פיראטי. בספינות זה היה או ש... לא, אני לא הייתי עוד בתקופה... הספינות זה היה ערוץ 2000, אבל אני עוד לא הייתי בתקופה של, של ספינות. הייתי בתקופה של אולפנים. אבל זה, זה, זה הרגיש כמו ספינה. בוא נגדיר את זה ככה. גדול. בכל מיני אזורים וכוחים וחורים ואווירה מאוד. גדול. אז הרגיש כמו איזה, איזו ספינה בלבים. איך הגעת בכלל לערוץ הקודש? ובאותה תקופה הייתי גם בישיבה. אז, ואז היה מאוד מקובל שיש לך שם עת. שם מסחרי. שם מסחרי, אוקיי. אבי ממרן, אבי סגל, מורדכי לוי, ועוד ועוד. יש כל השנתון כאילו שלי. כאילו אף אחד מהשדרנים עד אז, כן. לא היה להם את השמות המקוריים שלהם. נכון. אבל למה, כאילו? דובר ישיבת שהגת אריה היה לו שם אשכנזי, כשהוא לא היה אשכנזי. וואלה. יוסי סגל, הלא הוא דוד חכם. גדול. אחר כך היה תקופה שהוא היה רץ עם זה יוסי סגל דוד חכם, או יוסי סגל הלא הוא דוד חכם, עד שכאילו ייכנס בחזרה. כאילו באמת? השם, כן. אז, אז זה ככה. אז כשהתחלתי ל- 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 להיכנס, אז שוב, מימת הראש אישי ומימת השלטונות, אז אמרתי, טוב, אני צריך לעשות לי שם. ואז התחלתי לחשוב על כל מיני שמות, וככה, ופה, ושם, וזה. לא ננעלתי על משהו. והגיע היום שבו אני צריך לשדר, להגיש תוכנית, ואין לי שם. וכאילו אני אומר, טוב, מה, אני אפתח מיקרופון, ואני אהיה מה שנקרא, פעם היה מושג כזה בתקופת כל ישראל, קריין רצף. קריין רצף זה מישהו שמשמישים אותו לקראת שהוא יהפוך להיות שדרן, והוא בעצם כאילו שמענו נשמע. הוא עוד לא פיגורה בפני עצמו, שאומר שלום צהריים טובים, כאן מאחור המקומה, הוא קריין רצף. שמענו, נשמע, שמענו, נשמע, מוציא לפרסומות, מחזיר מפרסומות. שמענו את מוישי זוכמיר, נשמע עכשיו את... כן, מוישי מנדלוביץ' וכו' וכו', תודה, יום טוב, להתראות. אוקיי. אז אמרתי, אני לא יכול להיות קריין רצף, אני רוצה להיות אני, איך בעצם אני עושה. ולא מצאתי איזה שם שננעלתי, כל שם היה לי כל כך הרבה, וכן ולא, ואתה יודע כזה ככה, שאתה לא נעול על עצמך, כי אתה אומר, זה משהו שאני הולך לרוץ איתו. לא רוצה להתחיל להחליף כל שנייה משהו. ואז הגיע זמן התוכנית, אני זוכר את זה כמו הרגע, ושמע, מדהים, אתה הצלחת לגרום לי לקלף כל כך הרבה דברים ולהיפתח. אני אתחיל לבוא אליך, השאלה כמה... בכיף, כמה, אחי. כמה, זה, כמה אתה לוקח לשעה? מדהים. הקיצר, אני פותח את המיקרופון, שלום צהרים טובים, שלום לכם מאזינים, בלה בלה בלה. מאחורי המיקרופון, אפיזודה של שנייה, פאוזה כזאת, כזה מסתכל על עצמי ומאחורי הזכוכית. אז אגב, היום אומרים זגוגית. מאחורי הזגוגית. מחסן בראשון מזרח, זה מאחורי הזגוגית. תשמע, אין תחנה, אין תחנה שלא היה שם 30 אנשי צוות, אבל הכל כלום. זאת אומרת, אתה נמצא עם עצמך, אבל בגלל שרצינו שזה יישמע נורא טוב, נורא כזה, אתה יודע, אז עורך ומפיק ומגיש את התה ומה שאתה רק רוצה, אתה נותן איזה קרדיטים של 5 דקות. וואי, גדול. של זה, והוא, ואתה מתכלס עם עצמך. anyway, אז היה לי איזה אפיזודה של שבריר שנייה כזה של פאוזה, של, אני אומר, אני פה, אני במאני טיים, מה אני אומר? ויצא לעולם, תומר כהן. והנה אנחנו כאן. כשלמעשה בפועל? מאיר גזית, נעים מאוד. נעים מאוד, מאיר. איי, איי, איי. הנה זה קרה. הסוד יצא לאוויר העולם. אבל זה בעצם הסוד הכי ידוע כיום בתעשייה, אבל עכשיו גם למאזינים שלך. אני זוכר את הקבלה הראשונה שלך. זה העניין. אתה מבין? זה שבקבלה היה כתוב מאיר גזית. אמרתי, רגע, אבל מי זה מאיר גזית, ריבונו של עולם? ולא היה לי נעים. לא היה לי נעים לשאול. אמרתי, מה זה? זה לא עכשיו איזה מישהו, אתה יודע. אוי, ענק. וואי, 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 וואי. אז זה לגבי הנושא הזה.
ואתה יודע מה, אם נפתחנו, קח לך סיפור. העניין הזה של, של השם הציל אותי באחת הפשיטות. יפה. אלן אלן. יפה. תספר לי. אילולת. סבלתם הרבה מפשיטות? כן. יש כאלה שיכולים להביא לך סיפורי פשיטות מפה עד להודעה חדשה. אני לא אביא לך כמויות אינסופיות, אבל חוויתי את הדבר הזה. לא פעם ולא פעמיים. אז אני זוכר שהוציאו איזה עובדה שחשבו שזה אמיתי, שאמרו שזה מפריע, שתחנות הרדיו מפריעות למטוסים. נכון. ואז הרובדי הזה צהל נתן הוראה, אם זה ככה, לסגור את כל ערוצי הקודש. אפסיק, נכון. כי יש פה באמת סכנת נפשות. אתה זוכר את התקופה הזאת? בוודאי. עכשיו תשמע, היו מצבים, אתה יודע, שיכול להיות פתאום כל מיני דברים. כי בסופו של דבר אנחנו לא מדברים במשדרים תקינים ואתה יודע, בכל מיני דברים כאלה. אבל עם הזמן, אנשים אחר כך למדו איפה כן לשים את זה, איפה לא לשים את זה. היו משדרי דמה. זה משהו, אתה יודע... היו יודעים שיכול להיות שיש איזה בניין שכבר יש עליו ידיעה או משהו כזה, אז פשוט היו שמים שם משדר דמה. וואו. ואז המשטרה הייתה מגיעה, פפסו אותה, משדר דמה. זה דברים שאתה יכול לפתוח כאילו עכשיו? חלל, זה חוק ההתיישנות, אני יודע. אתה אומר, אני יודע, מה יהיה יהיה? וואי, וואי, תשמע, זה מעניין, זה תקופה מדהימה, ותשמע, זה לא היה פשוט. לא היה פשוט, עשיתם את זה באמת בעיקר בשביל השליחות. כן, כי באמת, כפי שאמרת בתחילת הדברים שלנו, היה באמת גל של תשובה ענק. אז הרב ניסים יגן, וזכר צדיק לברכה, ועוד הרבה מאוד רבנים שבאמת היו באמת מחזקים, באמת באמת מחזקים, נתנו להם את כל נתנו להם את כל הבמה, בשביל עוד יהודי ועוד יהודי, וואו, זה היה באמת מטורף, אני זוכר את זה כמו אתמול. תשמע, זה היה בית ספר הכי טוב לתקשורת. אני זוכר ש... כמו שאמרתי לך, בעצם היינו נותנים 200 קרדיטים, אבל בעצם אנחנו היינו עושים את הכל. זאת אומרת, יכול להיות שהיום, בדור של היום, שמישהו כבר רוצה להיכנס לתחום התקשורת, אז הוא מתמקצע ומתפקס על משהו אחד. אנחנו בעצם קיבלנו את הטוטל פאקג'. אנחנו עשינו טכנאות, והתנסינו בעריכה ובהפקה ובהכל. חווינו את הכל, גם הקטע הזה של לענות למאזינים, תוך כדי שאתה בשידור, אתה יודע, אתה סוגר את המיקרופון ועולה ומעלה. היינו עם תת תנאים, ברמה של לקחת טלפון עם סים, ולהצמיד אותו ככה למיקרופון, כדי להעלות מאזינים לשידור. מה אתה אומר, עד כדי כך? לחלוטין. אני לא אשכח את זה. עשיתי תוכנית באחת התחנות, במוצאי שבת. תוכנית מוזיקה חסידית, אירוח אומנים, פינות, עניינים, דברים. תוכנית שהתחילה די בתחילת צאת שבת ונמשכה עד השעות. All the time. והיו לי פעמים שפשוט לא יכולתי להתקשר לזמר כדי להעלות אותו על השיר, אלבום שהוא הוציא, כי ניתקו, בזק ניתקו את הקו. פשוט ככה. עכשיו... עכשיו, איזה תתנאים. עכשיו, כאילו, אתה לא רוצה להגיד את זה לאומן, כי אז כאילו ירד לו כל ה... אתה יודע. ואתה מתחיל למצוא כל מיני בובקס, לספר לו למה, איך אתה גורם לו שהוא יתקשר. והייתי מצליח לגרום לכולם להתקשר, מבלי להגיד להם שבזק עובד אותה שלטר. כי לקבל שיחות הייתם יכולים ולהוציא לו הייתם יכולים. בדיוק. והיו תקופות שאחר כך גם הטלפון דמם לחלוטין, שהם כבר הגיעו למצב שזהו די. אין טלפון שתשלמו. מה אתה אומר? גם לא נכנס, גם לא יוצא. היו גם מצבים כאלה. ואני זוכר בתוכנית הספציפית הזאת, שהייתה משודרת ברדיו מכל הלב. רדיו מכל הלב היה משוייך לרב דוד בצרי. המקובל שגם בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ישלח לו בריאות איתנה. אמן. וזה היה ממש בסמיכות לישיבה. גם כן באזורים כאלה, אתה יודע, משהו כזה מחתרתי. והבעלי, מנכ"ל של התחנה, קראו לו יעקב עג'מי.
ואחד החברים הטובים שלו היה אודי אשש. אודי אשש הוא חוזר בתשובה, שבעברו היה שחקן בקבוצת הכדורגל בית"ר ירושלים, אחד החלוצים הנחשבים שלהם, וחזר בתשובה. והחברים של יעקב אטומי, של הרב יעקב אטומי, היו מגיעים מעת לעת לתחנה, ובאחת הפעמים הוא הגיע. הוא אמר לי, תדע לך, אני מקשיב לך כל מוצאי שבת, ואני אומר, איזה יופי, עוד מישהו שאומר לי שהוא מקשיב, איזה נחמד ואיזה כיף, הוא אומר לי, ויפה, ואתה עושה, ואתה בונה. אגב, הייתי בונה ליינאפים בפתקיות, ברמה של מה בשבע, מה בשבע וחמישה, מה בשבע ועשרה, ברמות האלה. אני מאמין לך, כי אני מכיר אותך, ואתה הכי כזה, אוקיי. ואז הוא מטיל עליי את הפצצה, הוא אומר לי, אבל תדע לך, אתה מבאס אותי. אני כאילו לא מבין, עכשיו אנחנו לא מכירים. הוא אומר לו, מה? וזה ליד כל מי שהיה שם וזה. הוא אומר לי, אתה אומר, ניתן לך שתי דיסקים, יש לנו שלושה מאזינות על הקו, אתה יודע, כל הדבר הזה. אתה לא יכול, קרום אני במילים האלה, אתה לא יכול ברדיו להגיד כזה דבר, זה לא יכול להיות. עכשיו, בשנייה הראשונה, אתה יודע, אתה נער צעיר, ואתה עוד לא יודע כאילו להתמודד עם ביקורת, מתח בפורום כזה, אז אתה כזה מבטל את זה, סדר, בקטנה, מדברים בגובה העיניים, אתה יודע, בלה בלה בלה. ואני זוכר שאחרי זה, לקחתי את זה מאוד רציני, אמרתי, כנראה שיש כל כך הרבה מאזינים שלא ראו אותי, או שלא נעים להם, וזה מציק להם. ואיך אני באמת יכול להגיד את זה? עכשיו, אני לא יכול בשנייה אחת להתחיל להבין את ההבדלים, ולדעת איך ומה וכו'. והחלטתי שאני הולך ועושה קורס ללימודי תקשורת, רדיו והמסך, ולמדתי בגבעתיים. עלינו שם מורים מכל ישראל, אבל של שנות ה-50, לא של שנות ה-80. וואו. עם המכנסי סיגר והמשקפיים עם התחתית של הערק וכאלה. מנחם פאר וכאלה. אפילו עוד לפני. מה אתה אומר? ואם היום אנשים רותנים עליי בוואטסאפ, שכשאני משאיר הודעות אני עדיין מדבר ככה, זה בגללם או בזכותם, תלוי את מי שואלים. היום זה צורם לך? ואני, לפעמים אני משחרר, כאילו כבר, אתה יודע, שזה לא יישמע מדי, אבל כל כך השרישו את זה, שזה נשאר. אני באתי לשם למטרה הזאת, זאת אומרת, לדעת את העברית תקנית. תקנית. וחשבתי, אתה יודע, אני כבר עושה רדיו ויודע לעשות רדיו וכאלה, אבל למדתי כל כך הרבה מעבר. ואני, זה כן חשוב לי, הקטע הזה של העברית, ואני משתדל להעביר את זה הלאה, לדור ההמשך. גם לדור ההמשך, כן. אני חושב ש... ואני מתקן. אתה מתקן? אני מתקן. וואלה. כן, אני מתקן. מה אתה אומר? אני מתקן. שלוש ילדים? אתה מתקן. אני מתקן. מה אתה אומר? מתקן, כן, כן. כבר כל מי שסביבי התרגל לזה, ואני מתקן. אבל לפעמים יש כאלה שכשהם מדברים איתי, כבר אני מרגיש שזה כבר מדי, ואני אומר להם, שחררו. למשל, אל תדברו. למשל, צריך להגיד, בחיכובם. מי אומר היום בחיכובם? זה גם נשמע. אני זוכר שהם אפילו אמרו לנו, כאילו, שהם אנשי כל ישראל, old school. כי אמרו, יש דברים שכבר, נכון, ככה צריך להגיד, אבל זה כבר לא עובר לדור של היום. ואז אני מדבר איתך כל כך הרבה שנים אחורה, תחשוב מה היום. יש מילים שאתה מנסה... אתה צריך לדעת לשחרר גם, כאילו, בתור מסוימים. גם היום יש כל מיני מילים שמנסים להכניס בהגיעה נכונה, כמו מסקים. נכון. מי אומר את זה היום? נכון. מסקים. כאילו זה לא... אבל זה מעניין, זה נושא מעניין בפני עצמו. אבל... כאנשי תקשורת שחובה לך לדעת לדבר עברית תקנית. לחלוטין, לחלוטין. אבל... זה חשוב ומשמעותי, כן. כן, אבל מצד שני, צריך כאילו, אתה יודע... שיהיה איזון, שיהיה איזון. בדיוק. אני חושב שהחיים נותנים לך להבין, וזה מוטו בחיים, איזון. כל דבר שהוא קיצוני מדי, הוא כבר לא בריא. אז צריך להיות מאוזן. בעבר הייתי מתקן יותר, למדתי לשחרר. גם אני פחות נשמע מליצי בוויסים הקוליים שלי בוואטסאפ, וגם בשיחות.
אז אתה לומד לשחרר, אבל אני עדיין, זה כן חשוב לי. כי אותה שיחה יושבת לי בראש, אתה יודע, כאילו, איפשהו, כנראה בבוידם, ש... איך אתה אומר כזה דבר? אז כאילו, אתה יודע, זה נהיה לי איזה חרדת קודש כזאת, לעניין הזה. אבל כשהוא תיקן אותך, החלטה שאתה זה, וכאילו עם הזמן הלך והשתפר הדבר הזה של העברית גם כשהגשת תוכניות. כן, כי בסופו של דבר אתה מקבל את הכלים, מלמדים אותך בדיוק, אתה יודע, יחיד, רבים, זכר, נקבה, אתה יודע, את כל השפה העברית על בוריה, שפה עשירה ומדהימה, שאתה לומד לבטא אותה ולהשתמש בה באופן הנכון. אני אגב, למשל, מאוד קשה לי בהודעות, כשאין ניקוד ופיסוק. אני לא יודע אם שמת לב לזה בהודעות שלנו, אני מנקד, אני עושה פיסוק. מה כוונה? פיסוק כן, אבל מנקד. לא מנקד את ה... לא הבנתי. כאילו ניקוד פיסוק. כן. אתה יודע, כאילו... נקודה ופיסוק. נקודה, אתה יודע, לסיים משפט ופסיקים. כן. כי היום כבר לא עושים את זה, ואז אתה קורא את זה, מה שנקרא, בחד המחתה, ואתה לא מבין את ה... מי נגד מי, לוקח הזמן. מי נגד מי את ה... לוקח הזמן. אז כן, אבל ככה זה עובד היום, רושמים לך שורה אחת. שאם היום רושמים לך במקום אוקיי, קי, קוף יוד. למה? וואי, נכון, קי. קי, קי. יור. למה? מה הבעיה לך? אתה חוסך א' ו' ואתה משלם על זה כסף? כן, יש חברים שאני אומר להם בחצי צחוק, פעם באה שאתה כותב לי את זה, אני אחסום אותך. אל תחסוך עליי את א' ו' או כאלה שכותבים לי בוקר. תשמע, כנראה אני מדבר עברית תקנית טובה, כי אתה בחיים לא תיקנת, או כאילו אני לא ידעתי את זה בך. אנשים שכותבים לי בוקר, אני אומר לו, פעם באה שאתה כותב לי בוקר, אני חוסם אותך, כי זה מרגיש לי שאתה חושב שאני לא יודע שעכשיו בוקר, ואתה מתקן אותי שעכשיו בוקר, אז אני יודע שזה בוקר. אם אתה רוצה לפתוח איתי בשיחה, אז תאחל לי בוקר טוב. מה, זה לא עולה, לא... בוקר. יפה. אז כן. אז לפני שנמשיך, בוא נצא להפסקת פרסומת ומיד נשוב. אז קודם כל אני רוצה להגיד לך שקיבלת באמת, ברוך השם, את כל הכלים כדי להיות ולהצליח כיחצן ולהתחיל בתחילת הדרך, ודיברנו על זה לא מעט. אני רוצה ללכת איתך קדימה. תחלופת העידנים. מתקופת ערוצי הקודש של תחילת ההקמה של רדיו קול חי וכולי, שהיית פה כעורך וכמפיק, וקלה בהיום, בתקופה של היום. נורא נורא מעניין אותי היום הראייה שלך כיחצן. גם כאדם שמבין בשירים, מבין במוזיקה וכאלה, אבל כיחצן, כי זה העבודה שלך, זה המקצוע, זו העבודה שלך, זה המקצוע שלך. מה אתה אומר על המוזיקה היום? על הכמות המטורפת של השירים? איך אתם מצליחים בכלל לעמוד בקצב? אני רוצה שתסביר אולי קצת למאזינים, איך זה עובד מהצד שלך היום? וואו. טוב, אני לא אלך למקום הזה, אתה יודע, של פעם היה וזה, למרות שאנחנו אנשים נוסטלגיים, ועכשיו דיברנו על התקופה הזאת של ערוצי הקודש, ואפשר להרחיב עליה כל כך הרבה, ויש כל כך הרבה דברים יפים וכולי, אז אני לא אסתכל על המוזיקה כיום ואגיד אוי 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 וכולי. לא במקום של אוי אוי אוי, אלא באמת כמקום של, כאילו, איפה זה היה ומה זה היום, ואיך אתה באמת מצליח להסתדר עם זה היום, באמת אם... אז אני אגיד כאילו עוד פעם, אני חושב שגם אז היה את המוזיקה היותר איכותית ואת המוזיקה הפחות איכותית, בטח אם אנחנו מדברים על המוזיקה החסידית, אם נתמקד בה, וגם כיום יש את הדברים היותר איכותיים, את הפחות איכותיים. מה זה פחות איכותיים? מה אתה מגדיר? עיבודית? כי היום תכלס העיבודים של היום, כאילו, אני לא אומר ביחס למוזיקה החסידית של אז, אבל מוזיקה המזרחית של אז, אתה יודע, עיבודים השתכללו והכל זה, אבל תמיד, אתה לא הראשון שאני שומע את זה ממנו. זה פחות, כאילו, במה זה בא לידי ביטוי? שמע, אני חושב שזה משהו שהוא אפשר לברוח ממנו, זאת אומרת, אני חושב שבעבר, פרופו זה שדיברנו על הקטע הזה של ערוצי הקודש, שהייתה איזשהו סוג של חוויית שליחות, אני חושב שזה גם בא יותר לידי ביטוי גם במוזיקה החסידית. והיום זה נהיה ענף, ענף עסקי, כלכלי וכו', ולכן לפעמים יכול להיות שמגיעים לזה ממקום כזה, בוא נגדיר את זה ככה. אז יכול להיות שיש הפקות מהוקצעות וכו', אבל לא תמיד אתה מרגיש את הנשמה, ויכול להיות שגם עושים, אתה יודע, כאילו, מה שנקרא, שיר בהזמנה.
שבעבר פחות היית שומע דברים של שיר בהזמנה. מה הכוונה? מה זה שיר בהזמנה? תבנה לי שיר שיעבוד ככה לפה, לחתונות, תבנה לי שיר שיעבוד לרדיו, שזה בגדול, סבבה, זה בסדר, אבל צריך שגם יהיה את החיבור בסופו של דבר. ואם אתה עושה את זה רק ממקום של מה יכול לעבוד לנישה הזאת או לתחום הזה, אז לא תמיד זה יישמע אמין ויעבור הלאה למאזין, לשדרן ודברים כאלה. כמה שירים היום אתה מקבל נניח בחודש? נניח חודש עמוס. דוגמה עכשיו, עוד מעט בין הזמנים. עוד כמה ימים? בין הזמנים. כמה שירים אתה מקבל? כמה... אתה קורא לזה קמפיינים, כן? כי בשבילך זה באמת סוג של קמפיין. אבל כמה שירים אתה מקבל כדי ליחצן, והאם באמת אתה מסוגל לעמוד בעומס, נניח, אם באמת אתה מקבל כמות גדולה של שירים? אני באמת מתייחס לזה כאל קמפיין, כמו שדיברנו בתחילת השיחה. ובסופו של דבר, אני חושב שלא רק אני מהמקום שלי, אלא גם הרדיו וגם הקהל, הציבור, בתקופות כמו בין הזמנים וכאלה, לא יכול להכיל את הכמויות האינסופיות. זאת אומרת, בסופו של דבר, יש איזו מכסה מסוימת של יכולת הכלה להכיל את השירים, וככל שההיצע מדי גדול וכבר עופר את הסטנדרט הרגיל, נגדיר את זה ככה, אז לשדרן ולעורך ולכתב, ובצד השני לקהל, קשה באמת. אז יכול להיות שהוא ישמע ויראה ויתקל, אבל כמה זה יתפוס אותו, כמה זה ייגע בו, ירגש אותו, ישמח אותו, או כל מיני דברים כאלה, זה פחות. אז אני מאוד מקפיד לשמור על מינונים ואיזונים. כאילו, אתה אומר לא לקמפיינים בגלל שיש עומס מסוים? אני אומר מה החשיבה שלי למתי כן, ואם זה לא מסתדר מבחינת הצד השני, אז אני גם אומר לא. כי בסופו של דבר צריך שיהיה את היכולת ואת התנאים לעבוד על הדברים כמו שצריך, ולספק את הסחורה, מה שנקרא. היום מגיע אליך שיר נניח, כמה עבודה יש לך על שיר? תן לי הבדל בין שיר לאלבום, כמה זמן לוקח, איך צורת העבודה, סתם זה נורא מעניין. אל תגלה סודות, בוא, אבל כאילו, אתה יודע, הצורה הכללית של עבודה, נקרא לזה. אני אגיד לך את זה ככה, אני לא חושב שאני יכול לקמת את זה לכמה שעות עבודה וכאלה. אני יכול להגיד לך שאחד הדברים מבחינתי שחשובים לי זה שאני חי ונושם את מה שאני עושה, ואוהב את מה שאני עושה. אני קם בבוקר בהתרגשות לזה. עכשיו, שהמאזינים לא יתבלבלו, כמו לכל אחד בכל תחום, יש את הימים שאתה קם מעונן, וזה בסדר, וזה לגיטימי, וזה מובן, אנחנו בני אדם, אבל זה משהו שהוא מבחינתי חשוב, לחיות את זה, ואני כל הזמן אומר לעצמי שלך שיגיע היום הזה, שאני כבר לא יהיה לי את ההתרגשות הזאת, זה יהיה הזמן שלי לחפש את הייעוד הבא שלי, את האתגר הבא שלי, ואני מודה לקדוש ברוך הוא ש-20 שנה ואני עם אותה התרגשות. שפה. עם אותה התרגשות, עם אותה התלהבות, עם אותו הקצוץ של, כמו, מבחינתי, כמו האומן. קרה לך? איך זה הולך, איך זה מתקבל, ואיך זה השדרן והעורך ופה ושם, ואיך הקהל, ולקרוא את הטוקבקים כדי לקבל את ההתרשמות ואת הדברים ואת העניינים. ואני יכול לספר לך בסוד שבכל תחילת קמפיין אני נושא תפילה חרישית בלתי כתובה לקדוש ברוך הוא, שיזכה אותי להיות שופר טוב ושליח טוב ונאמן, ולזכור שמדובר בשליחות ושלא תצא שום תקלה תחת ידי, ושהמטרה והשליחות מעבר לפרנסה וקריירה והישגיות וכולי, שזה אחלה לגמרי. בסופו של דבר יש לנו שליחות כאן, וזה לשמח את עם ישראל, לרגש את עם ישראל, ולעשות את זה טוב ונכון. ועם זה אני יוצא לדרך. אבל אתה יש לך לשמח עוד אנשים. זה הזמר. הוא חלק מהם ישראל. הזמר צריך לשמח את עם ישראל.
אתה צריך שמח גם את עם ישראל וגם את הזמר. נכון, אבל אם אני, אם אני שמח את עם ישראל, אז אני משמח גם אותו. אוקיי, יפה. יפה, חזק. אבל בוא תספר לי, האם אמרת פעם לא, לא בגלל זמן, בגלל נניח שיר מסוים? האם אמרת לא לקמפיין? בגלל שנניח לא התחברת, או לאו דווקא לא התחברת, אבל לא יודע מה. חשוב, כי סתם מעניינתי לדעת על, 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 על דברים לא שגרתיים שהיו לך ב, ב, ביחסי הציבור שלך. אז אני יכול להגיד לך שכיום, קודם כל גם בעבר, אבל מטבע הדברים, ככל שאתה הולך ומתפתח ומתמקצע בתחום, אז זה הולך ויותר ויותר. אני אומר, בסדר גודל של, אני לא רוצה להגיד יותר, כדי שזה לא ישמע לא אמין, 80% ומעלה לא. לא. כן. רציני? כן. למה בגלל, תן לי קצת קווים כלליים, כאילו על סיבות? כשאתה שומע שיר, או שזה תופס אותך, או שזה לא תופס אותך, ויש לי את הפעמים, אחד מהדברים שהרגלתי את עצמי, אתם קצת ככה, מאחורי הקלעים. אני שומע שיר, קודם כל, אני אף פעם לא אתחיל לדבר עם אומן או עם מפיק של אומן, על פרטים טכניים או פיננסיים, לפני שאני שומע שיר, אין כזה דבר. זה דבר ראשון. ודבר שני, אני לא שומע את השיר פעם אחת, אני שומע אותו כמה וכמה פעמים, בכמה וכמה הזדמנויות, בסביבות שונות. זאת אומרת, פעם במשרד, כשאני מרוכז בזה, או פעם כשאני במשרד ועסוק במיילים, טלפונים, או לא משנה מה, וזה ברקע, ופעם ברכב, ופעם כאן, או כל מיני כאלה. אתה ממש מכניס את עצמך לסיטואציה של המאזין. כן, ולראות איך זה, איך זה מגיב לי. זאת אומרת, פעם כשאני מרוכז, ופעם כשאני לא מרוכז, האם זה משהו שמציק לי כזה צורמני, או לא יודע מה, או כל מיני כאלה. קבל את זה בכמה וכמה חוויות, ואז אתה מקבל איזה אימג' מסודר, איך זה יושב לך, איך זה מרגיש לך, ואז אתה יודע לבוא לבן אדם בצד השני, האומן או המפיק של האומן, ולהגיד לו בדיוק איך אתה מרגיש את זה. ולפרק לו את זה, ולהרכיב לו את זה, איך אתה רואה את זה, איך אתה חווה את זה מהמקום, מהמקום שלך, ולא על ידי שמיעה אפיזודית כזאת בוואטסאפ. אני גם לא שומע שירים בוואטסאפ, תמיד צריך לשלוח במייל, כי אני רוצה להתייחס. אויש, נו, כן. כי אני רוצה להתייחס, אני רוצה להתייחס לאומן כמו שצריך, כן, גיל. וכשאתה בוואטסאפ, ותוך כדי אתה מקבל שיחה, או הודעה קולית, או לא יודע מה, אתה לא באמת יכול להתייחס ברצינות, ואני רוצה להתייחס ברצינות לבן אדם שטרח ושולח והשקיע מהונו ומהונו וממרצו, ולהגיד לו מה אני חושב על זה, אם זה מתאים, ואם זה לא מתאים, וכו'. אז כן. זמרים לא נפגעים מזה? אם פתאום אתה אומר לו לא? בסופו של דבר זה תלוי איך אתה מציג את זה, ואני אף פעם לא אציג את זה ממקום חלילה וחס שמקנית או שמקטין, או שלוקח אותו למקום שממנו בעצם אני נכנסתי לתחום הזה של כאילו לגרום לו להתייאש. זה לא לגרום לו להתייאש. אתה יודע, יש אנשים אבל, אבל זה בדיוק העניין, שכמו שאמרתי לך, אנחנו עכשיו יושבים פה בשיחה שהיא חברית, ואתה יודע, ואנחנו מדברים, ובסופו של דבר הדיבורים שלנו עוברים החוצה ועושים את הפעולות שלהם באיך שזה מתקבל. ו יכול להגיד לך ש יחזור לרגע שוב, עוד פעם, לעניין הזה של ערוצי הקודש. יום אחד קיבלתי טלפון, אפילו לא עשיתי תוכנית שהגשתי. פשוט ישבתי באיזו שעת צהריים, והכנתי מוזיקה ברצף. וערכתי אותה בלייב. זאת אומרת, לא בניתי, אתה יודע, במחשב איזה 10 שירים, לחצתי פליי. שחסתי בדיסקים. בדיוק. לא, לא. כן, עשיתי במחשב, אבל לא בניתי איזה ליסט שמור, okay. שאז אתה רק לוחץ פלייס, פשוט אוספתי, גררתי כל okay. פיזית, אתה יודע, את השיר, בחרתי, בוא נסביר למאזינים, בחרתי פיזית את כל שיר באותו רגע, או דקה לפני זה או משהו כזה, אבל לא הכנתי 10 שירים מראש, משהו, אומר, רגע, זה הקרוס הזה, אני יושב לי מוזיקלית או טקסטואלית או כל מיני דברים כאלה. קרוס, אתה יודע שהמוזיקה מתחבר. היום אנשים לא, תזכור את הסיפור, מה שאתה הולך לספר, אבל כאילו סתם שאנשים יבינו שעריכה מוזיקלית זה לא סתם אתה זורק שירים. עכשיו אתה תבין. כן, סליחה. ואז מישהו, אני רואה, מעבבים לי מההפקה, כמו נגיד פה, אתה רואה את החלון שלנו פה באולפן, מעבבים לי כזה שיש, אז הטוקבקים פחות היום משוכללים בטח בערוצי הקודש, זה היה איזה הבהוב כזה של איזה נורת לילה כזאת. אני מסתכל, מסמן לי תרים, אז אני אומר,
יש איזו מאזינה שרוצה לדבר איתך. אני בא עם צדדה, היא אומרת שהיא חייבת לדבר איתך. טוב, לקחתי את השיחה, שלום, צהריים טובים, אתה עכשיו ערכת את ה... אחרי לא הצגתי את עצמי, אז היא לא יודעת מי בעצם, אומרת לי, אתה עכשיו ערכת את המוזיקה? אומר לה, כן, התחלתי להילחץ, לא הבנתי מה לא בסדר בסיטואציה. אז היא אומרת לי, אני רוצה להגיד לך שאני עוברת תקופה מאוד קשה, והייתי במחשבות אובדניות. אוי ואבוי. והיום הייתי אמורה ללכת עם זה עד הסוף, מה שנקרא, חס וחלילה. אני לא זוכר להגיד לך איזה שיר. אבל השיר ששמת לפני 10 דקות, או לא יודע מה, בדיוק תפס אותי בבית רגע לפני יציאה, או לא יודע משהו כזה, וקיבלתי סוג של זפתה כזאת, שפשוט עוררה אותי, ורציתי להגיד לך תודה רבה על זה. וואו. לכן אני אומר, העניין הזה של המשמעות הזאת, של מה שעושים, ומה אומרים, ומה שמים, לפעמים, אתה יודע, זה מה שאמרתי לך, ולכן גם הגדרתי את זה בתחילת השיחה, אקווריום. כי זה כמו דג, אתה נמצא באיזה מקום כזה סגור, אתה בדיוק חוזר מפגישה, כאילו לפני שאתה נכנס לשידור, ואחרי זה יש לך פגישה והקלטה ופה ושם ודברים, זה נהיה קצת טכני כזה, ואנחנו שוכחים שיש פה דבר הרבה יותר גדול. ואני אתן לך עוד מקרה, אפרופו עריכה מוזיקלית. כמה חשיבה יש מאחורי כל העריכה. כמה חשיבה, וכמה זה עושה טוב, וכמה זה יכול לפעול על המאזין, אבל לא רק. שאני אתן לך פה סיפור מדהים, שאני מספר אותו דעתי פעם ראשונה. מצליח באמת להוציא ממני הרבה דברים. הייתי מגיש, שוב, תקופת ערוצי הקודש, תוכנית יום שישי. מוזיקה, דשים, ברכות, איחולים, מאזינים שואלים וכו' וכו'. זה היה, המיקום של התחנה היה ב... פרברי שוק מחנה יהודה. אוקיי. אחת הסמטאות. והייתי מגיש את זה עם חבר לישיבה, שהוא במשך השבוע, הוא לא בחר לעצמו כאילו את הקריירה כקריירה רדיופונית, הוא בא ועושה את זה לכיף שלו פעם בשבוע כזה ככה. והיינו מגישים את זה ביחד. אני הייתי יושב על המיקסר, מה שאז פעם היו קוראים לזה קונסולה, ואני הייתי עורך ומגיש יחד איתו, הייתי בוחר את השירים. עכשיו, בכל סיום תוכנית, הייתי שם שירי שבת עד לכניסת השבת, או 10 דקות לפני, משהו כזה. עכשיו, כמו שאמרתי לך מקודם, לערוך ידנית את השירים, היו לנו גם, אתה יודע, פלייליסטים מוכנים כאלה. והיה איזה יום שישי אחד, שהתחלתי לשים לקראת סיום התוכנית, אנחנו תוך כדי שאנחנו מדברים ומלהגים ועניינים, לשים את השירים, וזרקתי את מה שאנחנו קוראים בשפה המקצועית טייס, כאילו, אתה יודע, רשימה מובנית. ואז התחלתי לעבור על זה, והתחלתי להגיד, מרגיש לי שהשיר הזה צריך לבוא לפני זה, כל מיני דברים כאלה. והחבר אומר לי, עזוב, בוא, בסדר, מה אתה חושב עכשיו, מה המאזין ישים לב, אם שמת את הזה, ויכנס הקרוס וכל מיני כאלה. עכשיו, אני אעצור לרגע את הסיפור הזה ואגיד שבסיום התוכנית אנחנו היינו יוצאים, אני והחבר, עוברים בשוק הפתוח של מחנה יהודה. אני הייתי פונה כאילו מאזור אגריפס, רחוב אגריפס לטובת המאזינים הירושלמים שלנו, מגיעים לרחוב יפו ומתפצלים כל אחד לדרכו לביתו. הוא היה פונה ימינה לאזור מרכז כלל, אני הייתי לוקח שמאלה, כי זה כבר שעה שפחות יש אוטובוסים כאלה, הולך רגלית לכיוון היציאה מהעיר, שם המשפחה, ההורים שלי היו גרים. אז זה ככה נקודה שתכף תתחבר. אז באותה תוכנית התחלתי לעשות את העריכות האלה, והוא נו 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 נו, והתעכבתי על זה 10-12 דקות. הפרטים פה חשובים, תכף זה הכל יתחבר. סיימנו, יצאנו, סגרתי את המקום, לחיים טובים ולשלום. אנחנו הולכים ברחוב אגריפס, באים לפנות לשוק הפתוח. חבר שלי פתאום אומר לי,
אני ממשיך ישר באגריפס, אני אאגף את זה. למרכז כלל, אני אאגף את זה כאילו מאגריפס, אני לא אכנס איתך. אני אומר לו, מה, אתה עוזב אותי ככה לבד? בוא, נלך איתי, כאילו, קבוע. עכשיו, היינו תמיד נעצרים באזור מאפיית חבא. מאפיית? מאפיית חבא. חבא. כן. אוקיי. מיתולוגיה בירושלים. נעצרים שם, שני אישי ובוחרים, מוציאים סיגריה, מדסקסים, וכל אחד הולך לדרכו, עומדים ליד עץ. עומדים ליד עץ מסוים, יש שם איזו תחנת אוטובוס, שם אנחנו עומדים, עושים סיגריה והולכים כל אחד לדרכו, הוא ימינה, אני שמאלה. והוא אומר לי, אני ממשיך מפה. ואני מנהל איתו איזה ויכוחון כזה של, תהיה חבר, תבוא איתי, מה, אתה ממשיך אותי לבד, אני הולך ככה עכשיו וזה, עוד יש לי גם ככה דרך. והוא מתעקש, לא מוכן לזוז מזה. נפרדנו קצת ככה באיזה טונים צורמים כאלה וזה, והוא ממשיך ללכת דרך אגריפס, ואני מתחיל להתקדם במעלה השוק הפתוח, מגיע לאמצע השוק הפתוח, איפה שיש ירידה למסעדת יפו, מסעדת רחמו, סליחה, יש ירידה כזאת, ואז זה קורה, פיצוץ אדיר, אני אף באוויר כמה מטרים. מה אתה אומר? נוחת על הרצפה. וואי, אני לא מאמין שאני פותח את זה פה ככה. Anyway, השניות האלה היו, איך אני אדמר לך את זה? כמו בריאת העולם. זה שניות השניות לדעתי אפילו. שקט שאתה יכול לחוש אותו, מרוב השקט אתה יכול לתפוס אותו, לאחוז בו. ואחרי המיות שניות האלה, בדיוק ההפך הגמור, אנדרלמוסיה מטורפת, צעקות, צרחות. אני אחסוך ממך ומהמאזינים את המראות שיצא לי להיחשף אליהם. וכל הזמן היה חשש שיש עוד מפגעים, עוד מחבלים באותו זמן. אתה על הרצפה, מנסה לחוש את עצמך אם אתה בסדר או משהו כזה, אתה לא יודע אם כואב לך כי נפגעת או מעוצמת המכה שעפת באוויר. ואז אתה נשאר על הרצפה, אתה אומר שיחשוב שאני מת. אם במידה ויש מישהו. תרוצו לפה, אתה שומע, יש פה, כאילו, אתה יודע, הפאניקה הזאת של חוסר הוודאות המטורפת הזאת, שלא יודעים מה מומה, וכל אחד אומר שהוא ראה שם איזה דמות, יום שישי בצהריים, יש עובדים, עם בעלי חזות, מה שנקרא, נגדיר את זה ככה, ואתה פשוט עם הידיים על הראש, כזה, על הרצפה, אתה לא זז, אתה מחכה לראות מה קורה, אתה אומר, שעכשיו שאני מת כבר, כאילו, עזוב. לאט לאט אתה מתחיל להרים את הראש, והייתה לידי איזה מישהי מבוגרת שזה מראה שלא יעזוב אותי אף פעם בחיים, וקדוש ברוך הוא נותן לך את כוחות באותו זמן שאתה לא יכול להבין מישהו שלא חווה דבר כזה ושאף אחד לא יחווה דבר כזה, אתה פתאום נכנס לאיזה אוטומט, אתה פתאום נכנס לאיזה רובוט. קמתי, ראיתי שאני בסדר, וכאילו פתאום נהיה איזה ניתוק רגשי מתוך הסיטואציה, ואתה פשוט מתחיל לפעול כמו רובוט. אתה אומר, אוקיי, מה אני צריך לעשות? בטח כבר יש עדכונים, ההורים שלך יודעים שאתה נמצא באזור, בטח הם דואגים, תתקשר לעדכן. אתה מחייג. עומס קווי מטורף, בטח. קרס. בטח. מה אני אעשה? וכמו שאמרתי לך, היו תקופות שהייתי משדר בכמה תחנות בו זמנית. וכמו שציינתי לך, רדיו מכל הלב היה ליד ישיבת השלום של הרב בצרי, שזה ברחוב תחכמוני, שזה מעבר לרחוב יפו. אז אני צועד על אוטומט לכיוון רדיו מכל הלב, מגיע לשם, נכנס מיודענו עובדיה מגליד המשדר שם בלייב, בסינדיקציה עם ערוץ 2000, כי הוא כבר עבר לגור בירושלים. הוא ראה אותי כזה מהזכוכית, הוא אומר, תומר, אומר משהו בשיתור כזה, ואני מקבל התקף חרדה. וואו. ונכנס מתחת לשולחן של השידור, ולא מוכן לצאת משם.
ועובד ישיה בריא נכנס לאיזה פאניקה כזאת ולא ידע מה לעשות ואי אפשר לתקשר. הוא ידע שהיה פיגוע או שהוא עדיין לא היה מודע? שמעו את הפיצוץ. אוקיי. זה אמרתי לך, זה רחוב מקביל לשוק. זה היה פיצוץ אדיר. אז מה שהוא עשה זה שהוא פשוט אמר בשידור, ההורים של תומר, תהיו רגועים, תומר נמצא פה. וההורים שלך שמעו? הם קיבלו דשים. וואו. ואחרי זה היה, אתה יודע, עבודה ותהליך וכאלה. אבל מה אני רוצה להגיד לך בכל הסיפור הזה? העשר דקות האלה, עשר, 12 דקות האלה שהשקעתי במאזינים, שיהיה להם כיף לשמוע את השיר שבת הזה קודם ואחרי זה טעו וכל זה, בזכות זה אני יושב פה היום ומדבר איתך. ולכן כמה זה חשוב לזכור שיש לנו בסופו של דבר שליחות, ואיזה דבר מדהים אנחנו עושים פה בדבר הזה, ועם מיוזיק שעושה דברים מדהימים במוזיקה, ותראה איך המוזיקה התפתחה, ואיזו במה זה נותן לאומנים, וביטוי ויצירה. ומה זה עושה לאנשים. ומה זה עושה לאנשים. לכן צריך תמיד לזכור את זה. אם אפשר, לא אומר לסכם, אבל דיברנו על יעדים של זמר, ואתה בתור יחצן, איש יחסי ציבור שקובע יעדים, אני חושב שהיעדים הם כבר מוגדרים מראש, כי עצם זה שאתה עושה מוזיקה טובה, אתה מצליח לרגש, ואתה בתור איש יחסי ציבור שמצליח להנגיש את המוזיקה מהזמר ישירות לציבור, ומספיק שיהודי אחד יתרגש, זה היעד הכי טוב שיכול להיות. לגמרי. אתה יודע, אתה מכיר אותי מספיק שנים, וכשהזמנת אותי זה הרגיש לי הכי טבעי, אבל לא דמיינתי שהשיחה שלנו, אדון גיל ישראל, עוד תלך למקומות האלה. אתה יודע, אני טיפוס שקנאי לפרטיות שלו, נגדיר את זה ככה. יודע גם יודע. אבל אמרתי לך, כשכבר השיחה התגלגלה ככה, ואמרתי, אם יש מישהו בצד השני שמקשיב לשיחה, ולא רק נדבר, אתה יודע, קריירה ודברים ועניינים, והוא יוכל לצאת עם תובנה, אז גם אם קצת עכשיו פתחתי דברים והבאתי יותר פן אישי, זה שווה את זה. אז סורי ממך ומהמאזינים אם קצת יצא... לא, למה? רגשני? לא. אבל... תשמע, אנחנו בתקופה רגישה. לגמרי. גם כי זה 9 הימים, אתה יודע, אנחנו בשבוע שחל בו. וגם, אתה יודע, וגם בתקופה שאנחנו מלאים באמוציונליות אחד כלפי השני, לצערנו הרב, היום מה שהולך ברחוב. לגמרי. וכן, ההתרגשות, הרגש, המוזיקה, זה הדבר היחידי שיכול לחבר. נכון. זה מאוד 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 חשוב, ואני כאחד שגר גם באזור לא חרדי נקרא לזה, לא בני ברקי או ירושלמי או משהו כזה, והכמויות הדשים, לא יודע אם מאזינים יודעים את זה, אבל מדי פעם אני משתדל ככה להזכיר, לספר פה לחבר'ה, לשדרנים ולכולם, הדשים שאני מקבל מהעולם הכללי, על התחנה שלנו, על המוזיקה, על המוזיקה באופן כללי, על המוזיקה שלנו, אנשים אומרים, תקשיב, זה לא יעזור, מוזיקה שלכם זה המוזיקה של הנשמה, זה משהו שבזכות זה אנחנו מניחים תפילין בבוקר, זה משהו שבזכות זה אנחנו שומרים שבת, אנשים שומעים את התוכנית, את התוכניות בימי שישי וזה. זה מה שמחבר. כאן הכל זה בשביל לחבר. ותראה איזה דבר מדהים זה שהקדוש ברוך הוא זיכה אותנו, אותי, אותך, את כל החברים פה ברדיו, את כל החברים לתחום המוזיקה, שהוא פשוט זיכה אותנו לעסוק בדבר כזה ש... יכול לגעת בלבבות, ויכול לחבר בין קצוות, ואתה יודע, תמיד אומרים את זה, לחבר בין קצוות, וזה נשמע נורא כזה גדול, והיום אנחנו רואים, שלצערנו יש קצת קצוות, נוצרו קצוות, והדבר הזה מביא איזה מקום של שפיות, נכון. ואיזה מקום של רוגע, להריד את הלהבות, ולחבר, ולהבין שגם אם אנחנו שונים, סופו של דבר אנחנו אחים, אנחנו משפחה, וזה מה שחשוב. בזכות אהבת חינם, איך כמילותיו של שוקי סלומון בשיר של,
של יונתן שיינפלד, בזכות אהבת חינם ייבנה בית המקדש השלישי. ונאמר אמן. תומר, הייתה שיחה מטלטלת, יפה, שמחה, מצחיקה. אני אקח את הסיפור של הפלאפל עם ה-W, אני לוקח את זה קדימה, אחי. אני הולך לעשות זה פרומו. זה יהיה פרומו, נשמה. תומר, תודה, אחי. פתחתי פה את הכל, בסוף הוא זוכר לי את העמדת פלאפל, לא להאמין. אתה מבין, נהיית איש רדיו. חייב לסיים בנימה חיובית, אחי. אתה מבין איך נהיית איש רדיו, להוציא את ה-W. מדהים. תומר, נעמת לי מאוד. תודה, אחי. הצלחת להוציא ממני דברים שלא חשבתי ולא האמנתי שאי פעם. אני מאמין היינו יכולים לדבר עוד, כי מי שמכיר אותנו בימי חמישי בלילה, יש לנו שיחות של הרבה יותר משעתיים. זה לגמרי. אז תאמין לי שהיה אפשר לדבר עוד כל כך הרבה על המוזיקה ועל... כל כך הרבה. ולסיום, אז תודה לך ותודה לצוות המדהים של... תודה מה? מיוזיק. סיים אתה את התוכנית, אתה שדרן. אז התחלתי להגיד תודה לך, קודם כל על האירוח. היה לי כיף, ממש ממש ממש. תודה לחברים בכל חיים מיוזיק. על המקום הזה שהביאו את המוזיקה החסידית והיהודית באהבה, במאור פנים, בחיוך. אבי רוזן, ישראל שלמה אזולאי, יעקב בלוך, ירון בר, אפרים קמיסר, אלי קליין, ארז שמואלי, מני גרה, ואני סמוך ובטוח שפספסתי איזה שם או שניים, אז סליחה. ותודה למאזינים שהקשיבו לנו שעתיים. כן. לא, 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 אני לא. הם יודעים שבתוכנית שלי שעתיים שוות. זה שעתיים שוות. אתם יכולים עכשיו לצאת מהאוטו ולעלות הביתה. הכל בסדר. תודה רבה לאברהם משחקו ולישי נוימן, הטכנאים שלנו. כמובן, שסבלו אותנו שעתיים ככה. כן. ושנזכור כמו תמיד, כמו שאמרתי בתחילת השיחה, שאנחנו כאן למטרה של שליחות, לעשות טוב לעם ישראל, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו. שיהיה לנו בין הזמן אם מוצלח. אמן. זאת השם שיעבור בשלום, בקלות. קיץ בריא. קיץ בריא. בלי עניינים, לא בפנים, לא בחוץ. ושנשמע ונשמיע דברים שיגעו בלבבות ויסמכו וירצו. להיות שופרות חיוביים. אמת. תומר, תודה אחי. תודה לך. אוהב גיל. אותך. עדתי ביותר. יאללה. ולכם המאזינים, תודה רבה לכם ושבת שלום ומבורך. אנחנו נשתמע בעזרת השם בשבוע הבא עם עוד כמה וכמה רעיונות מעניינים. אז שתהיה שבת מבורכת, שבת שלום, בשורות טובות, להתראות.